טוב חברים, צהריים טובים, כרגלים, מקווה שאתם מרגישים טוב, הכל בסדר, וכו וכו. אני, תוך כדי שאני פותח את הליקס, אני אספר לכם מספר דברים כגון. דבר ראשון, אני, כמו שכבר אמרתי בהודעה במייל, מי ששם לב, הפסקנו את השיעור שסיימנו, לא הפסקנו, סיימנו, הגענו לארבע וחצי, אז סיימנו את השיעור שעבר במשפטים האלה על חלוקה והקשר בין חלוקה ל... יחס שקילות ומחלקות השקילות שלו, ולא סיימנו להוכיח אותם כמו שצריך, אז אנחנו לא צריכים להוכיח אותם, זו ההחלטה שלודה קיבלה, ואנחנו יכולים להמשיך אל הנושא הבא שלנו, של יחסי סדר. דבר שני, שלחו היום הודעה בקבוצת וואטסאפ של הסגל, אחת מאלה שמחליטות, שלחה להקדיש חמש דקות במהלך השיעור, כדי לעודד אתכם למלא את המשוב של ההוראה. עכשיו לא הבנתי למה אני צריך חמש דקות כדי לעודד אתכם, כאילו מה אני אעשה בחמש דקות האלה, אבל אז הבנתי שמדובר על חמש דקות שבהם אתם תמלאו את הסקר במקום ללמוד מתמטיקה בדידה, אז אני לא יודע אם בא לי לעשות את זה. בואו אז נחליט שאנחנו נלמד כרגע רגיל, יש לכם מספיק זמן למלא את המשוב הזה, נגיע ל-4.25, ואז אני אחליט עם חמש הדקות האחרונות, באמת אפשר להקדיש למילוי של המשוב הזה, זה אני לא ממלא, כי זה אתם ממלאים, או שגם בהן נלמד, וכל אחד בזמנו הפנוי ימלא את המשוב, זה חשוב למכללה, אז תמלאו אותו, אני שדע להקדיש לזה פה זמן, כמו שהיא ביקשה היום, אבל אני... לא בטוח שנצליח. אם מסתכלים עכשיו על המקום מיקום שלנו ביחס לשאר קבוצות ההרצאה, אז לקחנו את ההובלה ברוב הסמסטר, אבל כרגע זה כבר לא ככה, אז אני לא רוצה להתעכב יותר מדי. בכל מקרה, אם יהיה זמן, אז נעשה את זה פה, ואם לא, אז כפרת עוונות, זה עוד שבוע הבא נראה לי, אז לא דחוף כל כך. אני אשתף אתכם את המסך, ברשותכם, כמובן כן. אם יש שנתחיל לשאלות, אז אתם מוזמנים בשמחה לשאול. אני לא חושב שצריכות להיות כאלה. אז אתם עושים לי כולכם לראות עכשיו את הליקס, יפה. אנחנו מסתכלים על הנושא של יחסי סדר, ממשיכים בעצם בנושא של יחסי שקילות, בעמוד 158, מי שרוצה להסתכל שם בספר, זה הנושא שלנו היום. לשם כך בואו נזכיר איזושהי תזכורת קצרה. רפלקסיבי, סימטרי, טרנזיטיבי זה יחס שקילות. יחס סדר הוא יחס רפלקסיבי, אנטיסימטרי, וטרנזיטיבי. לכן בואו נזכיר מה זה אנטיסימטרי, ואם כבר אז כבר, בואו נזכיר גם מה זה רפלקסיבי וטרנזיטיבי, רק בהגדרה המתמטית, לא עכשיו דוגמאות לזה, אז יהי, אפילו בלי יהי, בסדר? R יחס על קבוצה A, נקרא רפלקסיבי, אם לכל A בקבוצה A, A נמצא בזוג עם עצמו, יעני A פסיק A, שייך ל-R, ואנחנו יודעים שאפשר לסמן A, R, A, כל סימון ויתרונותיו הוא, זה אומר מתייחס, נשמע הגיוני, זה מזכיר לנו ש-R הוא קבוצה עם זוגות, ואז קל לחשוב עליו על קבוצה ולעשות חיתוכים וייחודים ובלגנים. R נקרא אנטיסימטרי, תכלס אמרנו לפני כשבועיים, זה היה אם אני לא טועה, R נקרא אנטיסימטרי אם אין זוג וההפוך שלו. הזוגות היחידים שאני מרשה להם להיות גם עם ההפוך שלהם, זה הזוגות של הרפלקסיבי, הזוגות של איבר עם עצמו. אין לי בעיה של להיות 1-1, אבל אסור שיהיה לי 1-2 וגם 2-1. פורמלית, אנחנו נסכים את ההגדרה הזאת, R נקרא אנטיסימטרי, אם לכל A ו-B שנמצאים ב-A, מתקיים הדבר הבא, אם זה טוב, יש לנו A, B ב-R, וגם... יש לנו BA ו-R, לא, מתי יש זוג והפוך שלו? מה זה בהכרח אומר? שיש לנו ב-R זוג והפוך שלו, שזה אותו אחד, ש-A שווה ל-B. אז זו התכונה של אנטיסימטריות. תכונה חביבה, טרנזיטיביות, עליה כמו על הרפלקסיביות. כן דיברנו יפה שבוע שעבר, ובכל זאת אמרנו יאללה בוא נזכיר. R נקרא טרנזיטיביות, לא, R נקרא טרנזיטיבי, זה נשמע עכשיו הגיוני. אם לכל... שלושה איברים, מה שהופך אותה לתכונה בדרך כלל הבשרית, כל שלושה איברים A, B ו-C, מתקיים שאם
יש לנו AB, זה חשוב האם הזה אמרנו, כי אם זה לא קורה, אז זה טרנזיטיבי, מה שיקרה באופן ריק. אתה רוצה להראות שמשהו לא טרנזיטיבי, תראה שהאם מתקיים והאז לא מתקיים. אבל כל עוד האם עצמו לא מתקיים, מה שגורר זה פולס, על הכפרת אבונות, הכל נהיה טרוס. יש לנו פה AC, שבלום זה R. אלו התכונות שאנחנו צריכים, עכשיו הזכרנו את זה לפני שבועיים, עכשיו זה אפשר לחשוב, זה לא כאן תזכורת, אז R נקרא יחס סדר, ואפשר להוסיף את המילה חלקי, בספר בדרך כלל מוסיפים את המילה חלקי, למרות שבכותרת היא לא רשומה, אני אוסיף אותה, יאללה, נזרום עם הספר, למרות שאני לא אוהב, תכף בהמשך, תכף לא יודעים עוד דקה, אבל בהמשך היום נראה למה אני לא אוהב את המילה חלקי, נסביר לכם את רגשותה היום. R נקרא יחס סדר חלקי, אם הוא רפלקסיבי, אנטיסימטרי וטרנזיטיבי. במצב כזה, נאמר שהזוג A פסיק R, זה סימון שמקובל ליחסי סדר, A פסיק R, היא, כמסתכל על A, קבוצה סדורה חלקית, בואו ניתן פה את הבולד, וגם פה את הבולד. קבוצה סדורה חלקית, בראשי תיבות, כסך. אני רוצה לחשוב את זה עכשיו, כן? המילה חלקי, לפחות אותי, ואני מרצה, מעט מבלבלת, כפי שנראה בהמשך, אבל כרגע נקרא לזה ככה ונזרום עם איך שהספר קורא לדברים. אז יחס סדר, כמו דרך אגב יחס שקילות, הוא לא משהו חדש אחרי שלמדנו סיווג יחסים לפני כשבועיים. או שלושה, אני כבר לא זוכר, זמן רץ שנהנים. מה שכן, כמו ביחס שקילות, אפשר לפתח עליו תיאוריה של מתאימה אך ורק לו. כמו של יחסי שקילות, דיברנו על מחלקות שקילות וקבוצת המנה וזה וזה, אז גם פה היינו כמה דברים לדבר עליהם, נספיק מה שנספיק, בשבוע הבא נספיק את השאר. לא, שתי הרצאות בהחלט אמורות להספיק לחסות את כל מה שאנחנו עושים, על יחס, מה שאנחנו אמורים לעשות, על יחסי סדר. אז בואו ניתן דוגמה ליחסי סדר, האמת היא שראינו כבר, כשדיברנו על סיווג יחסים, איזה אחד או שניים כאלה. אז קודם כל, היחס קטן שווה על מספרים ממשיים. כמובן שאם זה לא רק ממשיים, אלא נגיד רק שלמים, זה גם בסדר. כל מספר שלם הוא מספר ממשי. איך מוגדר היחס קטן שווה? מספר ממשי A מתייחס למספר ממשי B, אם ורק אם A קטן שווה B. המילים הכי מסוכות מתמטיקה הן קל לראות. קל לראות שזה יחס סדר. כל מספר קטן שווה לעצמו, צ'ק, אז הוא רפלקסיבי. אם A קטן שווה B, ו-B קטן שווה A, אז A שווה B. צ'ק, זה אנטיסימטרי, בואו נרשום את זה, למה אנחנו מתעצלים? אז רפלקסיביות, אבל כן בקיצור שבו תיארנו את זה. A קטן שווה A, נכון? אנטיסימטריות, אם באמת A קטן שווה B וגם B קטן שווה A, אנחנו יכולים להסיק מכאן ש-A שווה B, כן, זה אנחנו יודעים, ולבסוף טרנזיטיביות, ככה רושבים את זה, אם A קטן שווה B, ובד בבד, B קטן שווה מ-C, אנחנו יכולים להסיק מפה שגם A קטן שווה מ-C. אם לכך הוא בהתאם, באמת כל התכונות הדרושות מתקיימות, באמת קטן שווה זה יחס סדר. שימו לב שאם הייתי לוקח קטן ממש, A קטן מ-B, אז זה לא היה עובד. קודם כל זה לא רפלקסיבי, אפילו זה אנטי-רפלקסיבי. כל מספר לא קטן ממש מעצמו. אנטיסימטריות גם, הזכרנו בקצרה את החזקה, החלשה,
היחס קטן שווה הוא יחס סדר בהגדרות שלנו פה, יחס קטן ממש לא. כמובן שגם אפשר לעשות הפוך, לעשות גם גדול שווה. אם A גדול שווה B, זה גם היה עובד. יש שאלות על הדוגמה הזו? דוגמה נוספת שגם ראינו, זה יחס ההכלה על קבוצה של קבוצות. כלומר, מתי שתי קבוצות, לא יודע מה, A ו-B, מתייחסות זו לזו, אם ורק אם, A מוכלת ב-B. וואלה, אפשר להעתיק כמעט מה שרשום פה על התכונות, ורק להחליף את האותיות, באותיות קטנות, באותיות גדולות, באותיות קטנות, אבל בואו נעשה את זה בכל זאת, כמו שרשמנו יפה. אז קודם כל, רפלקסיביות, כל קבוצה מוכלת בעצמה, בכתיב כזה של מתמטיקאים, A, סאבסט A. אנטיסימטריות זה מה שאנחנו קוראים לו הכלה דו-כיוונית. אם אנחנו יודעים שקבוצה A מוכלת בקבוצה B, ולהפך, נקיים גם שקבוצה B מוכלת בקבוצה A, אנחנו בכיף יכולים להסיק שהקבוצות שוות. A שווה B. אחרון חביב, הטרנזי זה זה. אנחנו יודעים ש-A מוכלת ב-B וגם B מוכלת ב-C, בכיף, בשמחה, יכולים להתפנק ולהסיק מכאן שגם A מוכלת ב-C. אלה דברים שאמרנו עוד בהרצאה 5 אפילו, כשדיברנו ככה על קבוצות והתכונות של הבסיסיות שלהן, הכלה מקיימת מה שהייתי מצפה מיחס סדר לקיים, באמת יחס סדר חלקי. שאלות על הדוגמה של הכלה? אם כבר, אז כבר בואו נעשה עוד דוגמה אחת. דוגמה שנקראת היחס מחלק את, ככה נקרא לו, על מספרים טבעיים. מתי A מתייחס ל-B? אם ורק אם A מחלק את B. מה זה A מחלק את B? B הוא כפולה של A, קיים מספר שלם K, כך ש B זה K כפול A. אז קודם כל זה רפלקסיבי, כל מספר מחלק את עצמו, כל מספר הוא כפולה של עצמו, ולכן באמת A מחלק את A. אנטיסימטריות, אם A מחלק את B, אז בוודאי ש-A קטן שווה מ-B, נכון? 20, לא יכול לחלק את 5. תמיד להפך. מספר קטן מחלק את המספר הגדול. אם A מחלק את B, אז A קטן שווה מ-B, ואם גם בטעות אנחנו יודעים ש-B מחלק את A, אז אנחנו יכולים להסיק ש-B קטן שווה A. ולכן, אם באמת A מחלק את B, וגם B מחלק את A, פירוש הדבר ש-A קטן שווה מ-B, ו-B קטן שווה מ-A, אפשר להסיק ש-A שווה B. לא A פלוס B, אלא A שווה B, ולכן יש לנו אנטיסימטריות, וגם טרנזיטיביות, היא מתקיימת, A מחלק את B, פירושו שקיים K, כך ש- B זה A כפול K, או K כפול A אם בא לכם, זה באנגלית, K כפול A, אם B מחלק את C, זה אומר שקיים איזשהו מספר, או השתמשתי באות K, בואו ניקח את האות L, כך ש-C זה L כפול B, ומכאן, אם אני יודע שגם A מחלק את B וגם B מחלק את C, אני לוקח את השוויון הזה, B שווה K כפול A, מציב אותו בשוויון הזה, יעני במקום B, רושם K כפול A, ויש לי, למה מינוס? C שווה, L כפול במקום B, K כפול A, ווואלה, גם C הוא כפולה של A, ואפשר להסיק ש-A מחלק גם את C. אז היחס, היחס מחלק את, הוא יחס טרנזיטיבי. סך הכל הוא באמת גם יחס סדר. שוב, עשיתי את זה קצת בקצרה, קצת במהירות, בחטף, זה מספיק. ו-
לא צריך להיכנס לעומת הדוגמאות האלה. אצלה בתרגויים יש סתם דיינה שאלות יותר כזה של בוא נבדוק האם זה יחס סדר, כן או לא. ואולי אם הזמן יתיר, שבוע הבא גם נעשה כמו שעשינו שבוע שעבר על יחסי שקילות. דוגמה ממבחן על יחסי סדר, שוב, כמה שהזמן יתיר וכמה שאני רוצה להספיק. אני רוצה להעיר עוד דבר אחד על יחס מחלקת, ואז בוא נתקדם על דברים חדשים שאפשר להגיד על יחסי סדר, שאי אפשר להגיד על יחסים אחרים. לפני שאני אעיר את היערה, הכל בעין, יש שאלות על הדוגמה הזאת של מחלקת? אז שימו לב, put heart מה שנקרא, אם זה היה מספרים שלמים ולא טבעיים, זה לא עובד. אז נשים לב שאם היינו מסתכלים על מספרים שלמים, זה כבר לא יחס אנטי-סימטרי, ולכן לא יחס סדר. למשל, 2 מחלקת מינוס 2, נכון, וגם מינוס 2 מחלקת 2, סבבה, כל אחד זה כפולה של השני, אבל אי אפשר להסיק מכאן ש2 שווה למינוס 2, זה לא אותו מספר. את המהלך של להגיד, אם A מחלקת B, אז A קטן שווה מ-B, אני יכול לעשות רק בטבעיים. בשלמים, מספר מאוד גדול יכול לחלק מספר מאוד קטן, פשוט המינוס שלו. מיליון מחלקת מינוס 2 מיליון, מספר מאוד קטן מינוס 2 מיליון. אם אני חושב על קטן כעל נמצא שמאלה בציר, ולכן זה כבר לא רלוונטי, ובאמת זה לא עובד. זה המספרים שלמים, אף על פי שלהגדיר המושג של מחלק את, מוגדר יפה מאוד, גם למספרים שלמים, הוא כבר לא מכבד את האנטיסימטריות, אני יכול לחלק את חבר, וחבר יחלק אותי, למרות שאנחנו לא אותו אחד. אוקיי, זה הערה שרק רציתי להעיר על היחס מחלק את, יש בכל זאת שאלות על מה שאמרנו עד עכשיו? אז אנחנו נוכל להתקדם אל משהו שיש רק ליחסי סדר חלקיים, וזה משהו אפקטיבי, זה ייצוג שלהם באופן גרפי. לפני, לא זוכרים, 3 או אפילו 4 כבר הצעות, נראה לי 3, דיברנו על דרכים לייצג יחס עם מטריצה, עם גרף, ואמרנו שהידע שלנו על מטריצות ועל גרפים הוא מוגבל, מכדי שנוכל להשתמש בזה כדי להשיג דברים מעניינים על יחסים. אם המטריצה היא כך וכך, אז גם היחס הוא כך וכך. יש תורה כזאת. אם הגרף הוא כזה וכזה, אז היחס הוא פה ושם. גם במשקפי הגרפים, גם במשקפי המטריצות. אמרנו שאנחנו לא עושים את זה. ולכן, מעבר להזכיר את זה קצת, כי זה מופיע בספר, לא רחבנו יותר מדי, בצדק. ביחסי סדר, יש לנו דרך ויזואלית להציג אותם, שהיא שימושית. ואנחנו עכשיו ניתן לה את הכבוד ונסביר עליה לאט ובזהירות, והיא נקראת דיאגרמת האסה. בסדר, האסה זה השם שלו בחול. אני ככה. דיאגרמת האסה, דיאגרמת, אנחנו חושבים את זה, האסה היא דרך נוחה ושימושית, זה מה שחשוב, להציג יחסי סדר באופן ויזואלי. אנחנו בהמשך, כלומר, אחרי שנציג אותה ונעשה דוגמאות, נבין מה אפשר לעשות איתה, שהיא לא סתם זוג דיאגרמות יפות או משהו כזה, כן? אפשר להשתמש בה ממש. איך נראית דיאגרמת האסה? אני אתאר פה מילולית, ואז אנחנו נעשה כמה דוגמאות ונבין מה תיארתי פה לזה למילולית, וכבר מעכשיו חשוב לומר שזה דיאגרמה אחת בדיוק. שמתארת את היחס, אפשר לצייר אותה בכמה אופנים, העקרונות שמאחוריה. זה מה שחשוב, אבל גם שנעשה דוגמאות, נחזור לנקודה הזאת כמו שצריך. אז יש לנו R, נתון כבר שהוא יחס סדר, מעל קבוצה A. אם זה לא יחס סדר, אין דיאגרמה לא רלוונטי. כמו שאם זה לא יחס שקילות, אין מחלקות שקילות לא רלוונטי. הנושא של דיאגרמה תסר רלוונטי אך ורק ליחסי סדר. איך נצייר את הדיאגרמה? אז אנחנו נצייר את הדיאגרמה, נסרטט אם בא לכם, לא יודע מה. את הדיאגרמה, לפי שני כללים. שני כללים אומרים להספיק לנו לתאר את הדיאגרמה. אם, בואו אז נשום איתך 1-2, אני נקודותיים ונראה תשורה, יאללה. אז כלל ראשון, אם AB זה זוג ביחס, אם ARB, בסדר?
בסימונים של זה. בואו נרשום ARB, יאללה שיהיה ARB. עם ARB, אנחנו נצייר, או נמקם, נמקם, שאני לא טובה כך, נמקם את A מתחת ל-B, ונמתח ביניהם קו. אבל, כלל שני מסייג את הכלל הראשון, אם אנחנו יודעים שיש לנו גם ARB וגם BRC, מכיוון שהיחס טרנזיטיבי, מטרנזיטיביות היחס, זו עברית יפה, נקבל ש-ARC. במצב כזה, לא צריך למתוח, לא, למתוח קו דוח מ-A ל-C, מספיק שיש לי קו מ-A ל-B ומ-B ל-C. במצב כזה, אין צורך למתוח קו ישיר במרכאות מ-A ל-C, נסתפק, יש לא יותר מדי קווים, חלס כמה אפשר, נסתפק במסלול הזה במרכאות, שעובר דרך B. אלה שני הכללים שלנו שבעצם מטפלים יפה בדיאגרמת הסה. עכשיו מה שאני רוצה שנעשה זה כמה דוגמאות שנבין, אוקיי, זה כלים חמודים, איך בפועל מציירים באמצעותם דיאגרמה. אחרי הדוגמאות נוכל להתחיל ללמוד מושגים חדשים על יחסי סדר ולהבין איך מוצאים אותם באמצעות הדיאגרמה. אז נעשה כמה דוגמאות ברשותכם, אני אצייר גם כמובן בווייטבורד. דוגמאות, אפשר לקחת את היחסים שרשמנו למעלה, מחלק את, החלה וקטן שווה. בואו נתחיל עם מחלק את, בסדר? אז היחס מחלק את, עכשיו לא על כל הטבעיים, לא יוצר דיאגרמה של נסוף מספרים, כן? אלא על איזשהו משהו כזה, בואו נגיד ניקח את 2, 3, 4, 6, 8, אתם רואים איתי את ה-X, נכון? פתאום זה קפץ למשהו אחר? 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, יאללה, שיהיה 24. שוב, מתי, מה זה יחס מחלק את? רשום פה, בוא נעתיק את זה, למה לא לבריאות? A מתייחס ל-B, אם, רק אם, A מחלק את B. בואו נלך לווייטבורד וננסה להבין שנייה מה קורה פה. אז שוב, המספרים זה, אפילו נרשום את זה, אם זה ייכנס לי, ונגדיל גם. יש לנו את הקבוצה הבאה, מקווה שזה זה סוגריים של קבוצה, בסדר, תסלחו לי, נצייר עם האצבע. לא שזה היה עדיף, בלי אחד אמרנו, רגע, בלי אחד. אני הייתי צייר בכתב יד, 2, 3, 4, 6. 8 לקחנו, פנקנו עם 12, פרגנו לעצמנו ב-16, על הדרך דחפנו איזה 24, וזאת הקבוצה שלנו. שוב, אני מצייר את הדיאגרמה על פי שני כללים. כלל ראשון, אם שני מספרים מתייחסים זה לזה, אני מצייר את השמאלי מתחת לימני, מותח ביניהם קו. אבל, אם יש לי בדרך עוד מישהו, אני לא צריך למתוח קו ישיר, אלא יכול להסתפק במסלול הזה ביניהם. שוב, אני מזכיר את היחס. היחס מחלק את A מתייחס ל-B. If and only if A מחלק את B. אז איך נצייר את היחס שלנו? בוא ניקח צבע אחר, לבריאות, למה לא? זה בורדו כזה, בורגונדי. הרעיון הוא, אפשר לעשות את זה בכמה דרכים, כן? הרעיון הוא להתחיל מהאיבר שמרגיש לנו הכי קטן ולהתקדם למעלה. אפשר גם להתחיל מהאיבר שמרגיש הכי גדול ולהתקדם למטה. אז אינטואיטיבית, מי הכי קטן פה? אני רושם את 2, רושם אותו הכי למטה. האם 2 מחלק את 3? לא. אז בואו שנייה נשים את 3 בצד. האם 2 מחלק את 4? יס.
אז 2 מחלק את 4, אני רושם את 4 מעל 2, ומותח ביניהם קו. בוא נתקדם. 4 מחלק את 6, לא, שים שנייה את 6 בצד. 4 מחלק את 8, אוקיי? בואו נשים מעל 4 ככה את 8. בואו נשים את 8 כמו בן אדם. לא יודע אם זה עדיף, אבל בסדר. 8 מחלק את 12, לא. 8 מחלק את 16, כן. אז אני רושם מעל 8 את 16. האם 16 מחלק את 24? לא. אז רשמתי איזשהו מקל אחד, טור אחד, עמוד אחד, איך שתקראו לזה, בדיאגרמה. אני חוזר אחורה אל האיברים שעוד לא רשמתי, ומנסה להכניס אותם לתוך הדיאגרמה. אז האיבר הראשון שלא רשמנו זה 3. בואו נשים אותו פה ליד 2. 3 לא מחלק את 2, 2 לא מחלק את 3, ואיזשהו אותו מפלס, אין ביניהם שום קשר. המספר הבא שעוד לא רשמתי זה 6. 3 מחלק את 6, כן, אז מעל 3 אני ארשום את 6, ואמתח קו. מעל 6 אני אשים את 12, 6 מחלק את 12, ומעל 12 אני אשים את 24, כי וואלה, 12 מחלק את 24. אחרי שסיימתי את העמודה השנייה הזאת, אני מגלה שבאמת עברתי על כל האיברים בקבוצה, כולם כבר נכנסו לדיאגרמה. האם זה אומר שסיימתי את הדיאגרמה? לא בהכרח, כי יכול להיות שיש לי עוד קווים שלא רשמתי. את כל האיברים כבר הכנסתי, אבל אולי לא את כל הקווים. ווואלה באמת, 2 מחלק את 6, אז אני אמתח ביניהם קו, ו-4 מחלק את 12, ו-8 מחלק את 24. עכשיו, הדיאגרמה שלי קומפליט. קודם כל שוב, שימו לב למה שאמרנו, אם למשל אני יודע ש-2 מחלק את 12, אני לא צריך אבל קו ישיר מ-2 ל-12, אני יכול להסתפק באיזשהו מסלול, דרך 6 או דרך 4, זה סבבה. דבר השני, שוב, ונחזור בקצרה על איך ברמה הטכנית אני בונה את הדיאגרמה, ודגש פה על אני, כי אפשר לעשות את זה אחרת, כמו שאמרתי, אני מעדיף להתחיל מהקטנים, להתקדם אחד-אחד עד שאני מגיע לאיזשהו פסגה שאין איבר יותר גדול ממנה, לחזור חזרה אל הקבוצה, לראות מי עוד לא רשמתי, ולהתחיל איתו, ולהוסיף עוד, עוד עמודה, ואם יש עוד איברים, אז להוסיף עוד עמודה. סיימתי לרשום את כל האיברים, אני מחפש האם יש עוד קווים ביניהם שלא מתחתי, ואם אכן יש כאלו, אני אמתח אותם. יש שאלות על הדיאגרמה, איך שציירנו אותה? אנחנו נעשה כמובן דוגמאות, אל תדאגו. בואו שנייה נשמור אותה, שיהיה. אחד לא מתמיד לשמור. עכשיו סתם נוצא של הדוגמה, מה היה קורה אם נגיד, הייתי... למה זה מחק את כל זה, מה קרה? עושים חוק רק את זה, אוקיי. אם נגיד הייתי מוסיף פה עוד דבר, בסדר? נגיד את... 9, לא יודע, אוקיי? אז איפה 9 היה נכנס פה? 3 מחלק את 9, נכון? אז הייתי שם את 9 מעל 3. אבל חוץ מזה, אין פה עוד מספרים ש9 צריך להיות מעליהם, כי הוא מתחלק בהם, גם לא מתחתיהם, כי הוא לא מחלק אף אחד. אז 9, הגיוני היה לשים אותו פה. משהו כזה. עכשיו, אני יכול להדגיש את הנקודה שאמרתי מקודם. הדיאגרמה היא לא משהו יחיד, כן? במקום לשים את 9 פה, אני יכול גם לשים אותו פה, נכון? מבחינת דיאגרמה זה אומר אותו דבר. כל עוד אין לי קו בין 6 ל-9, זה לא אומר ש6 מחלק את 9, גם אם ויזואלי 9 מעליו. כדי שיהיה ביניהם יחס, אנחנו מציינים את זה עם קו ביניהם. אז אני יכול לשים גם את 9 רחוק. אני גם יכול לתים להשקיע ולשים את 9 פה. זה ראה מכוער, אבל זה כאילו בסדר. כמובן שגם יכול להרחיב את הדיאגרמה, את העמודה של 3 לשים משמאל, את העמודה של 9 מימין, הדיאגרמה היא לא משהו יחיד, כן? נשמור את זה גם שיהיה. זה מה שהדגשתי, אפשר לצייר אותה בכמה אופנים. 6 שומרים,
על העקרונות הבסיסיים שלנו. אם יהיה A מתייחס ל-B, שימו את B מעליו, תמתחו קו. אם B לא מעליו או אין קו, אז זה לא מתייחס, צריך את שניהם. לכן זה ש9 מעל 2, זה לא אומר ש2 מתייחס ל-9, אין ביניהם קו. ואם יש כבר מסלול דרך כמה אחרים, לא צריך למתוח קו ישיר. זו בעצם דיאגרמת הסה של היחס הספציפי הזה, הוספנו את 9, הורדנו את 9, מה היה קורה אם למשל, ככה בשביל הספורט מה שנקרא, היינו מוסיפים את 1. אז 1 מחלק גם את 2 וגם את 3. 1 היה צריך להיות הכי למטה מכולם. ומה היה קורה אם היינו מוסיפים נגיד 48? 48 היה צריך להיות גם מעל 16 וגם מעל 24, כי הוא שניהם מחלקים אותו. ואם היינו מוסיפים 72, אז גם מעל 9. 72 מתחלק גם ב-16, גם ב-24 וגם ב-9. מצד שני, אם הייתי מוסיף 7, איפה הייתי שם את 7? לא יודע, לא קשור לכלום, שם אותו פה. יכולתי גם אם הייתי מוסיף את 7, לשים את 7 פה, כן? לא קשור לענף מה שנקרא. כל עוד אין לו יחסים איתו, לא דחוף לי לחבר אותו, לשים אותו במקום ספציפי. ברגע שמתחילים להתייחס זה לזה, אז צריך להתחיל לסדר כמו שצריך. שוב, יש שאלות על הדיאגרמה שציירנו פה? איפה היית שם את 72? אם היה לי את 72, הייתי שם אותו נגיד פה למעלה, וגם עשיתי פה, משום הזה הקטין לי את זה, הייתי שם אותו נגיד פה כזה למעלה, כי אני טיפה מתקשקש עליהם, והיה קשור לכולם, נכון? כי כולם, בדיאגרמה עכשיו, מחלקים אותו. הוא היה ביג בוס, סופר צ'יף, מעל כולם. עכשיו זה עוד שאלות, חברים? אוקיי, אז בואו נחזור ל-X, פה השיתוף שלי, הנה הוא. ונרשום דוגמה נוספת, נחזור לפה ונצייר גם אותה. אז דוגמה שנייה, זה אמרנו יחס ההכלה, בסדר? יחס ההכלה, אבל שוב, לא קבוצה אינסופית או משהו כזה, בואו נגיד נסתכל על קבוצת החזקה של 1, 2, 3. כלומר, כל תתי הקבוצות של 1, 2, 3, קבוצה ריקה, קבוצה של 1 וזה וזה. שוב, איך מוגדר יחס ההכלה? A מתייחסת ל-B, אם ורק אם A מוכלת ב-B. בואו אז נחזור ל-whiteboard שלנו. ננקה הכל, יופי. עכשיו הקבוצה שלנו היא הקבוצה הבאה. קבוצת החזקה, בואו ננסה לצייר אותה. סוגריים מסולסלים, כפי שאתם רואים, יוצאים אצלי לא משהו, אבל אני אשתדל. אז קבוצה ריקה, רגע, כמו בן אדם, זה אני יכול להשקיע. קבוצה ריקה, קבוצה של 1, קבוצה של 2, קבוצה של 3, מי שמצייר סוגריים מסולסלים טוב, יש לו איזשהו כישרון, נכון? זה לא כולם לעשות את זה, אני לא. למשל, קבוצה של 1, 2, קבוצה של 1, 3, קבוצה של 2, 3, למה זה ככה עושה לי את הקווים האלה שיוצאים? קבוצה של 2, 3, וכל הקבוצה, אין לי מקום, בוא נקרא לה A. בסדר? כש-A זה הקבוצה 1, 2, 3. היחס ההכלה, כן, A מתייחסת לקבוצה B, אם ורק אם A מוכלת ב-B. אז שוב, אינטואיטיבית, אני הולך לקבוצה הכי קטנה האפשרית, שזה קבוצה ריקה. נשמע הגיוני. שם אותה למטה, מסכנה. נתקדם לקבוצה הבאה, קבוצה של 1. האם קבוצה של 1 מכילה את קבוצה ריקה? תשובה היא כן. אז בואו נשים מעל הקבוצה הריקה את 1. כמו שאנחנו רואים, גם 2 ו-3 יכילו אותה, אז בואו נשים ככה את 1 כזה באלכסון, שיהיה מקום גם לאחרון. 2 לא מכילה את 1, שם אותה שנייה בצד, 3 לא מכילה את 1, שם אותה שנייה בצד, צדים חרוד. 1, 2 מכילה את 1. אז בואו נשים את 1, 2 מעל הקבוצה 1, ככה יפה,
או זה לא יפה, בואו נעשה לעשות זה יפה. 1, 2. מעל הקבוצה 1, נו, איכשהו סביר. 1, 3 לא נמצאת מעל 1, 2. 2, 3 לא נמצאת מעל 1, 2. לא מכילה אותה. A, הקבוצה כולה, שוב, A אצלי זה 1, 2, 3, כבר כן מכילה אותה. אז בואו נשים את 1, 2 מתחת ל-A. משהו קצת יותר נורמלי. 1, 2, תחת ל-A. חוזר על הקבוצות שעוד לא רשמתי. ואני אשום פה את האחד הזה כמו בן אדם. חוזר על הקבוצות שעוד לא רשמתי, שזה 2. 2 נמצאת מעל קבוצה של 1. בואו נשים אותה פה. 3 לא מכילה אותה, נוותר על 3. 1, 3 שעוד לא רשמתי לא מכילה אותה, בואו נוותר עליה. 2, 3 שכן מכילה אותה, נמצאת מעליה. אז בואו נשים, נניח פה שכזה סוג של סימטרי, אבל שוב לא חייבים דווקא פה, את 2, 3. ונמתח ביניהם קו. איזה עוד קבוצות לא רשמתי? לא רשמתי את 3, שגם כשאני מכניס אותה לדיאגרמה, נמצאת מעל קבוצה ריקה, מכיוון שהיא מכילה אותה, והאחרונה חביבה, בואו נדחוף אותה פה באמצע, זה 1, 3, 3 מוכלת בה, יש לנו מין משהו כזה, קו כזה. יש אותו יותר יפה? ככה. הכנסתי את כל הקבוצות, איזה קווים עוד לא רשמתי? אז 1, 3 מכילה גם את 1, ו-3 מוכלת גם ב-2, 3, ו-1, 2 מכילה גם את 2, 1, 3 ו-2, 3 מוכלות גם ב-A. וקיבלתי איזה מין דיאגרמה כזאת סימטרית באיזשהו מובן, לא סימטרי של יחס סימטרי, כן סימטרי עם אחת הצורה, וזו דיאגרמת הסה של היחס הספציפי הזה. שימו לב, אני יודע שמדובר ביחס סדר, לכן אם אני מקבל את הדיאגרמה, ואפשר גם נעיר את זה כמו שצריך בעברית, ב-X, בכתב הכוונה, אם אני מקבל את הדיאגרמה, אני יודע מהו היחס. מה שעשינו עכשיו, בדוגמה קודמת, זה הפוך. אם אני יודע מה היחס, אני יודע מה הדיאגרמה. נתנו יחס, ציירנו דיאגרמה. אבל גם, אני אומר לכם, פוס משחק. תמחקו את כל הדבר הזה. רגע, אני לא חסיד כמו שצריך. תמחקו את כל... מה זה עושה לי את זה מהקצה? תמחקו את כל הדבר הזה. ממש נחמד לעבור עם האצבע וזה מוחק. בלוח אמיתי, עוד לא יצא לנו ללמוד על כזה, אולי סמסטר הבא, צריך כאילו למחוק, או עם האצבע, הכל נמחק, יש לזה יתרונות, אין ספק. אם אני לא הייתי נותן את הקבוצה, אומר לכם, הנה, קחו דיאגרמה, האם הייתם יודעים מה היחס? תשובה היא כן. קודם כל, אתם יודעים שהוא יחס סדר, לכן הוא רפלקסיבי, כל איבר שימו עם עצמו. עכשיו, לפי איך שהדיאגרמה מסודרת, כל איבר שמחובר לאיבר שמעליו, שמים ביחד בזוג, ומתייחסים אחד לשני, ואם יש מסלול, בגלל הטרנזיטיביות, אז תשימו גם את, למשל, קבוצה ריקה עם 1, 2. אם מקבלים יחס, אפשר לדעת מפורשות מהי הדיאגרמה שלו, דיאגרמתו, כמו שעשינו עכשיו שתי דוגמאות, ונעשה עוד אחת, אבל גם להפך. אם מקבלים דיאגרמה, אז אפשר לדעת מהו היחס בדיוק. יש התאמה מושלמת, בין דיאגרמות לבין היחסים, זה מבוא לכך שהדיאגרמה באמת שימושית, ואפשר להסיק ממנה הרבה על היחס עצמו. בואו נחזיר את הקבוצה שנראה אותה. שאלות על מה שאמרנו עכשיו, על הדיאגרמה הזו, איך שציירנו. אז אני חושב ששמרתי את זה, אז בואו נחזור ל-X, ונרשום את הדוגמה הנוספת. נגיד שאמרנו שליחס קטן שווה, בסדר? אז 3, היחס קטן שווה. על הקבוצה, לא צריך לעוף רחוק, לא צריך 20 קבוצות, נגיד 1 עד 5. שוב, היחס קטן שווה, פירושו, בואו נמחק את הגרשיים האלה קודם, ואז נרשום את פירושו, A מתייחס ל-B, אם ורק אם, A קטן שווה לי. אז
אני ברשותכם, כמובן כן, הולך לנו אל ה-whiteboard, זה מוחק פה הכל. הפעם, הקבוצה A, אמרנו זה 1, 2, 3, 4, 5, בוא נשמע 3 טיפה יותר מושקע. זה יופי, פיקאסו. והיחס הוא ש-A מתייחס ל-B, אם ורק אם, A קטן שווה מ-B. אני מתחיל באיבר שנראה לי הכי קטן, שזה 1, שם אותו למטה, מסכים. עובר לאיבר הבא, 2. 2 גדול שווה מ-1, כן, בואו נשים את 2 מעליו. עובר לאיבר הבא, 3. 3 גדול שווה מ-2, כן, רושם את 3 מעל 2. אחריו 4, שיותר גדול מ-3, ואחריו 5, שיותר גדול מ-4. והדיאגרמה שלנו היא מקל 1 כזה, עמוד 1, קצת מטליפול יצא לי, העמוד הזה, עכשיו את החמש פה בן אדם. קצת מטליפול, כן, מדל פיזה כזה, ועדיין, עמוד אחד. טור אחד ארוך. האם זה אומר משהו על היחס? שיש לו עמוד אחד ארוך, או שאין לו כמו היחסים הקודמים? האם זה אומר משהו על היחס שיש איבר שנמצא הכי קטן למטה, כמו בדוגמה הזאת והקודמת עם קבוצה ריקה, מה שלא היה בדוגמה הקודמת, שהיה לנו גם 2 וגם 3, כל אלה הגדרות שאנחנו נגדיר מתמטית, אבל אז גם נסביר איך מוצאים אותן בדיאגרמה. ולכן הדיאגרמה תהיה שימושית, כי אפשר לעבוד עם הדיאגרמה, במקום לעבוד עם היחסים עצמם. שאלות על הדוגמה הזאת, איך מצאנו אותה? הציעה לנו? אוקיי, אז בואו נחזור. אלא ליקס, ועכשיו נתחיל להציג את המושגים החדשים, שוב, גם מתמטית, אבל גם כמובן באמצעות הדיאגרמה שלנו. אז יש לנו כמה דוגמאים, כמה דוגמאות לדבר עליהם. אנחנו נתחיל מהמושג של איברים מינימליים ומקסימליים. מקסימליים. יש לנו פה, למרות שבכותרת יש כאילו 2, מינימלי מקסימלי, יש כאן 4 הגדרות. אז קודם כל, יהי. מישהו מכיר משהו לא טוב שהתחיל ביהי? לא, אני לא מכיר כזה, יהי זה תמיד טוב. R, יחס סדר. על קבוצה A. דבר ראשון, זה א', איבר A ב-A נקרא מינימלי, בוא נעשה את זה בבולד, זה הגדרה, מינימלי, אם מתמטית קודם כל אני רושם, מתקיים הכלל הבא, יש לנו B פסיק A ביחס, או בסימון של זה B-R-A, אז אנחנו יכולים להסיק ש-B שווה ל-A. במילים, האיבר היחיד שנמצא משמאלו בזוג ביחס הוא עצמו. אין לי איבר אחר שנמצא משמאלו. אם אני חושב אינטואיטיבית על להיות משמאל כעל להיות קטן, כמו שחשבנו גם שציינו את הדיאגרמות, ועל להיות מימין כעל להיות גדול, אז זה הגיוני. איבר מינימלי, אם אין אף אחד משמאלו, איבר מינימלי אם אין מישהו קטן יותר. מה זה אומר בדיאגרמה, וזה לא פחות חשוב? בדיאגרמה, איבר הוא מינימלי, אם אין אף אחד מתחתיו. בדוגמאות שלנו, זה נגיד חיסרון, אולי אני אפתח אותן שנוכל לראות אותן, שנייה אני יכול לחפש אותן. דוגמה אחת יש לי בווייטבורד, אבל הדוגמאות האחרות אמורות להיות בתיקייה. הרי הוא עושה ישר שפותחים זום, הוא פתח עצמו תיקייה, שמור אותה על המחשב, שאוכל את הזיכרון לבריאות, מה אכפת לי? כן, זה שומר אותם יפה.
אז שנייה אני אשתף אתכם את המסך כולו, בואו נעשה את זה ככה, ואז נוכל לראות את זה טוב, המסך כולו, זה החוברת, בסדר? אלעד, אתה יכול להסביר שוב פעם את הפירוש, מה שרשמת שם במילים של המינימלי, בבקשה? כן, אם איבר נמצא משמאלי, אני A, אני מינימלי, שלום, אם איבר B נמצא משמאלי, אז הוא חייב להיות שווה לי, זה בעצם מה שרשום מתמטית, מה זה אומר מילים? אם אני נמצא, האיבר היחיד שנמצא משמאלו של A, בזוג ביחס, כי מה זה אומר ש-B פסיק A? שיש לי את הזוג B פסיק A בתוך היחס R, כן? אז האיבר היחיד שנמצא משמאלו זה הוא עצמו. אפשר אם רוצים לשים באמת סוגריים על המילים בזוג ביחס, כן? כי בסימון של ARB, אני לא אומר מפורשות A פסיק B שייך ל-R. אבל חודים שזה שני סימונים לאותו הדבר. אז זה מה שקורה מילולית, אבל מה שלא פחות חשוב, זה מה קורה בדיאגרמה. בדיאגרמה מאוד קל להגיד את זה. אם אני מסתכל באמת על התמונות שלנו, אתם צריכים לראות כל המסך שלי, זה הדוגמה הראשונה. זה בטח. מי איברים מינימליים פה? 2 ו-3. 2 ו-3, אין אף אחד מתחתיהם בדיאגרמה, מתחתם, לא יודע, לא יודע, ולכן הם מינימליים. אז בדוגמאות שלנו, אני מספר אותם כמו שמספרתי קודם, 1, 2, 3, אז האיברים 2 ו-3 הם מינימליים. אם למשל, כמו שהערנו בעל פה, היינו מוסיפים את 1 לקבוצה, הוא היה נמצא מתחתיהם, איפה זה? הנה פה, לא, איפה זה? הנה פה. אם הייתי מוסיף את 1, הוא היה נמצא מתחתיהם, ואז הוא היה המינימלי, כן? הוא היה נמצא מתחת להם, והוא היה מינימלי, אני רושם בסוגריים, המינימלי היחיד. כן, אם מישהו חשב שמינימלי זה משהו אחד, אז אנחנו רואים בדיאגרמה שלו. אם אין אף אחד מתחתיי, אז אני איבר מינימלי. מה קורה בדוגמה השנייה? בוא נעשה מפה ונפתח את הדוגמה השנייה. זה? טטטה. קבוצה ריקה. אין אף אחד מתחתה. מתחתיה. קבוצה ריקה היא המינימלי פה. כל שאר האיברים יש מישהו מתחת להם. מתחת ל-1-3 יש את 1-1 למשל. אבל קבוצה ריקה באמת היא המינימלית שוב, אז כאילו אני מספר פה 1-2-3, ביחס לדוגמאות שרשמנו כאן, 1-2-3, אז קבוצה ריקה היא המינימלית, ומה קורה בדוגמה השלישית של קטן שווה, זה פה, אני רואה שאחד הוא המינימלי. אני רואה שאחד הוא באמת זה שאין אף אחד מתחתיו. עכשיו אני בודק האם יש איברים מתחתיו. יש שאלות על ההגדרה של איבר מינימלי? אז עכשיו שימו לב להגדרה הבאה. איבר A ב-A נקרא קטן ביותר, זה עשה לי זה במקום כזה, נקרא קטן ביותר אם מתקיים התנאי הבא, לכל איבר בקבוצה B, אני אשמע את זה מפורשות, פורול B בקבוצה A, אני יודע ש-A מתייחס ל-B, בסדר? במילים, כולם נמצאים מימין לו, בזוגות ביחס. מה זה אומר בדיאגרמה? איבר הוא קטן ביותר, אם כולם נמצאים מעליו. שימו לב להבדל, וגם אחרי נדגיש אותו יותר, גם בדוגמאות וגם במשפטים.
מינימלי זה שאין אף אחד מתחתיו, קטן ביותר זה שכולם מעליו, זה לא אותו דבר, לפחות לא אותו דבר בדיוק. מה קורה בדוגמאות שלנו? ואני אסתכל שוב על הציורים. בוא נפתח אותו הפעם, נשאיר אותו פתוח גם, אני לא יודע למה סגרתי אותו מכתחילה. אם אני מסתכל היטב, אני יכול להבחין שאין איבר שכולם נמצאים מעליו. 2, 3 לא מעליו, 3, אז 2 לא מעליו. קל וחומר מספרים משלבים גבוהים יותר, שלא כולם נמצאים מעליהם. אין פה איבר קטן ביותר, בדוגמה הזאת. אין איבר קטן ביותר, בדיאגרמה של המחלק את בדוגמה שלנו, שכולם נמצאים מעליו, ולכן אין איבר קטן ביותר. לו היינו מוסיפים את אחד, אז באמת אחד שהיה מתחת לשתיים ולשלוש, היה נמצא מתחת לכולם, ולכן הוא היה הקטן ביותר. אז היינו מוסיפים את אחד, הוא היה הקטן ביותר. יש שאלות על מה שאמרנו ביחס לדוגמה הזאת, למה אין פה איבר קטן ביותר, שוב, למה אין איבר שכולם מעליו, או מה שרואים את זה. אז אמרתי, דיאגרמה מאוד עוזרת ויזואלית. רד. כן. אם יש כאילו איבר שלא קשור לכלום, נגיד כמו שבע, אז מה הוא נחשב? מעליו, הכוונה היא שכולם מחוברים אליו בקווים, נכון? גם אם לא בקו ישיר, אז בקו דרך מסלול למישהו אחר. שבע, אם אני מחוסיפים אותו פה, אז הוא איבר מינימלי, כי באמת אין אף אחד מתחתיו. אבל הוא לא קטן ביותר, זה לא שכולם מעליו, זה אפילו להפך, אף אחד לא מעליו. סבבה. מה קורה בדוגמה השנייה? אז אנחנו רואים שקבוצה ריקה היא האיבר הקטן ביותר. באמת כולם מעליה. זה כולם נמצאים, נמצאות כזה קבוצות, מעל קבוצה ריקה, ולכן היא איבר קטן ביותר. אם היינו, בוא נעיר את זה עכשיו, אם היינו מורידים את קבוצה ריקה ונשארים בדוגמה שלנו עם 1, 2 ו-3 למטה, אז 1, 2 ו-3 כולם היו מינימליים, כי לא היה אף אחד מתחת להם, אבל אף אחד מהם לא היה קטן ביותר. שוב, אם אני מוריד את קבוצה ריקה, נשאר עם 1, 2, 3, אין אחד שכולם מעלם. אז אם אני עושה את זה, בוא נשום את זה, היינו מקבלים שקבוצה של 1, קבוצה של 2 וקבוצה של 3 מינימליים, אין אף אחד מתחת להם, אבל אף אחד מלא קטן ביותר. הוא כזה שכולם מעליו. במובן מסוים, מינימלי, זה, כן, יש הבדל בין אני לא עובד אצל אף אחד, לבין כולם עובדים בשבילי. או, פה זה הפוך, כן? אני, אף אחד לא עובד אצלי, או אני עובד אצל כולם. אין לי אף פקוד, כולם מפקדים שלי, בלשון צהל. זה יכול לקרות. תלוי איפה אתם משרתי. אבל ההבדל הוא, שוב, אנחנו רואים בדוגמאות שיש הבדל. אבל צריך לשים לב, אני רוצה שהבדל ייכנס כאילו פנימה. להיות זה שאין אף אחד מתחתיי, עוד לא אומר שכולם מעליי. בדוגמה האחרונה שלנו, אנחנו רואים שאחד הוא קטן ביותר. זה באמת כולם מעליו. האמת שפה, שוב, נדבר בהמשך על מה זה אומר שהדיאגרמה היא מקל אחד. אם היינו מורידים את אחד, אז שתיים היה קטן ביותר. ואם מורידים את שתיים, אז שלוש. כן, כלומר, זה שהורדנו מישהו לא אומר שאין מישהו אחר. בניגוד לדוגמה עם הקבוצות, מורידים מקבוצה ריקה, זה כבר לא איברים קטנים ביותר. אנחנו נדבר על ההבדלים האלה בהמשך היום. אז זו הגדרה של מינימלי ודוגמאותיה עם הסיורים שלנו, זו ההגדרה של קטן ביותר ודוגמאותיה. אני רוצה לנסח איזושהי כמה טענות או טענה עם כמה סעיפים, רוצים לשאול על זה ככה, שטיפה מתכללת כמו שצריך את הקשר בין מינימלי
לבין קטן ביותר, כי בכל זאת, זה לא דברים נפרדים לגמרי, הם די דומים. לא זהים, אבל די דומים. לפני שננסח טענה כזאת, יש שאלות על מה שאמרנו עד עכשיו? אז בואו ננסח איזושהי טענה. קודם כל, להוציא מלבנו, לא חייבים להיות, כאילו, לא בהכרח קיימים, איברים מינימליים, גם לא בהכרח קיימים איברים קטנים ביותר, אבל זה כבר היינו בדוגמאות. כן, פה בדוגמה 2, כאילו אם אני מוריד אותו, לא מוריד אותו, בדוגמה 1, אין איבר קטן ביותר. אז אני כבר יודע שלא חייב להיות. בדוגמאות שלנו תמיד היה איברים מינימליים, אבל גם זה לא חייב להיות. זה למשל, תסתכלו על הדוגמה הבאה, היחס קטן שווה, אבל בואו ניקח קבוצה אינסופית. על הקבוצה Z, שלמים. אין מספר שהכי קטן בשלמים. תמיד יש למישהו מתחת, מינוס 20, מינוס 21, מינוס 22, מינוס 23. לא נצייר את זה בדיאגרמה, הדיאגרמה היא אינסופית. כן, אפשר לצייר כזה 1 מעל 2, מעל 3, ואז כזה 3 נקודות, שמרות שזה מתנהג ככה בהמשך. כמו שאנחנו אוהבים לרשום קבוצות אינסופיות עם שלוש נקודות, אבל אין פה איבר מינימלי, אין כאן איבר קטן ביותר בשלמים. זה דבר ראשון. מה שכן אפשר לומר, עם זאת, אם הקבוצה היא סופית, כמו כל הדוגמאות שנתנו פה, אז תמיד יש איבר מינימלי. אולי יותר מאחד. כן. זה כן אפשר להעיר. דבר שני, כפי שראינו, חשוב להדגיש את זה, יכול להיות יותר ממינימלי אחד. לעומת זאת, אם קיים איבר קטן ביותר, אז הוא קודם כל מינימלי, אם כולם נמצאים מעליי, קל וחומר שאף אחד לא מתחתיי. תסתכל מאחור אין אף אחד, אבל כולם מקדימה. אז הוא מינימלי, והוא יחיד. בלי המילה והוא, אני חושב שאני כבר אמרתי את המילה הוא, אז הוא מינימלי יחיד. אם יש איבר קטן ביותר, אז הוא מינימלי יחיד. אני רוצה להוסיף אולי עוד סעיף לטענה, ולפני הסעיף הזו כבר קצת יותר מתקדם. יש שאלות על מה שרשמנו עכשיו? אז מה אומר הסעיף הבא? הוא שואל שאלה שיש לו ניצה מתמטיקה לגיטימי לשאול, האם הכיוון ההפוך עובד? מה אני מתכוון? בסעיף 3 בטענה, טענו ש... אמרנו, כן זה גם נכון, לא רק סתם, טענה באלמה, אם קטן ביותר, אז מינימלי יחיד. האם הכיוון ההפוך נכון? האם הטענה, אם איבר הוא מינימלי יחיד, אז הוא קטן ביותר, היא נכונה? אז התשובה היא שבדרך כלל, לא, כאילו, באופן כללי לא בהכרח, אם איבר הוא מינימלי יחיד, הוא מינימלי ואין עוד מינימליים, זה לא בהכרח אומר שהוא קטן ביותר. אם יהיה לנו זמן, אני אתן אולי דוגמה לזה. לא יודע אם יהיה לנו זמן, אבל אני מסתכל לשעון. אם הקבוצה סופית, אף על פי כן, nevertheless, אם הקבוצה סופית, אפשר לומר שאיבר הוא באמת קטן ביותר, אם ורק אם הוא מינימלי יחיד. כלומר, הכיוון הראשון שעשינו בשלוש הוא תמיד נכון, קטן ביותר גורר מינימלי יחיד, זה מנקר בהרכב. מינימלי יחיד לא קורר קטן ביותר, אבל אם הקבוצה סופית אפשר בהחלט להסיק את זה. יודעים מה? בואו נצייר דוגמה לקבוצה אינסופית, ש... יש בה איבר מינימלי שהוא יחיד, אבל הוא לא קטן ביותר. בואו נמחק פה את הכל שנייה, אתם אמורים לראות אותי ביחד את ה-whiteboard. אז תסתכלו על הקבוצה הבאה. נגיד שאני לוקח את היחס קטן שווה על Z, כלומר, מסתכל על כאילו R שלי, זה קבוצת כל הזוגות של מספרים ב-Z כפול Z, Z כפול Z, שמתנהגים
לפי היחס קטן שווה, נעשה פה נקודותיים גדולות, A קטן שווה מ-B, ונניח שזה קטן שווה, זה עמודה אחת ארוכה, בסדר? זה נגיד נראה ככה, 0, מעליו 1, מעליו 2, וכו וכו, 3 נקודות, וגם ככה מתחת, מינוס 1, וכו וכו, 3 נקודות. דיאגרמה אינסופית, כל המספרים השלמים, מסודרים לפי קטן שווה. אני אוסיף לקבוצה שלי עוד דבר שהוא לא בשלמים, פיקצ'ו נגיד, אבל בואו ניקח מספר שהגיוני, ניקח חצי, הקבוצה שעליה אני מסתכל, כלומר הקבוצה A שעליה מוגדר היחס, זה Z וחצי, כן, Z ייחוד עם חצי. אז הוספתי ל-R זוג חצי חצי, למה שיהיה רפלקסיבי, תבדקו, לא ניכנס כזה לרגע לעומק, שזה באמת יחס סדר, אז כל האיברים של Z עומדים במקל אחד אינסופי, זה גדול מזה, שגדול מזה, שגדול מזה, סדר מופתי. מה עם חצי? חצי מחר בת הזה, כמו בדוגמה הקודמת עם שבע, לא קשור לאף אחד, תמקמו אותו רנדומלית איפה שבא לכם על הלוח, וזה יהיה בסדר, נגיד פה. חצי לא מחובר לאף אחד, לא גדול יותר מאף אחד, לא קטן יותר מאף אחד. שוב, שימו לב, זה לא שעל הקבוצה A הגדרתי את הגדול שווה, ואז חצי נמצא בין 0 ל-1. עשיתי את זה טיפה מחוכם, כל הכבוד לי, כדי שזה ידגים מה שאני רוצה. על Z זה קטן שווה, וחצי בצד. ככה מוגדר היחס. חצי הוא מינימלי, למה אין אף אחד מתחתיו. הוא גם היחיד שעושה את זה. כל איבר אחר הוא לא מינימלי. אבל הוא לא קטן ביותר. זה לא שכולם נמצאים מעליו, אפילו להפך. אף אחד לא נמצא מעליו. אז בקבוצה אינסופית, כמו הדוגמה שנתנו פה, כמו שאתם רואים, זה לא מובן מאליו, צריך להיות מעט יצירתיים כדי לעלות על דוגמה כזאת, או לעבוד בזה, וזו העבודה שלי, כי זה לא חומה שאני יודע את הדוגמה הזאת. אבל זה מתמטית באמת לא הכרח המציאות. זה שהאיבר הוא מינימלי יחיד, כמו פה, מינימלי כי שוב, אין אף אחד מתחתיו, ויחיד כי אין אחד אחר כזה, כולם יש מישהו מתחתיהם, הרי זה שרשרת, טור כזה אינסופי הדבר הזה, לא אומר שהוא קטן ביותר, לא אומר שכולם מעליו. אם, כמו שאמרנו, הקבוצה היא סופית, אז באמת זה קורה. אני רוצה שנרשום את הדוגמה הזאת, אם כבר רשמנו פה, אז בטח נרשום אותה בכתב יפה בליקס, לפני שאני רוצה את זה, יש שאלות על מה שציירתי פה עכשיו? אז בואו ברשותכם, כמובן כן, נחזור שנייה ל-X. אז כדוגמה לחלק הראשון, למשפט הראשון עכשיו, בואו נתבונן בקבוצה A שהיא Z ייחוד חצי וביחס ששוב על Z מתנהג כמו קטן שווה, מה שהופך את כל המספרים של Z בדיאגרמה להיות טור אחד ארוך אינסופי, גם למעלה גם למטה, ונוסיף לו כזה די מלאכותית, אפשר לומר, את הזוג חצי-חצי, רק שיהיה רפלקסיבי, ובאמת יהיה יחס סדר. קצתי החוצה, נשחזר פנימה. חצי וחצי. חצי כאן, כפי שראינו בדיאגרמה, הוא איבר מינימלי, אין אף אחד מעליו, אין אף אחד מתחתיו, סליחה, יחיד, לכל איבר אחר, יש איבר מתחתיו.
אז כל איבר אחר הוא לא מינימלי, מה שהופך את חצי למינימלי היחיד, אבל הוא לא קטן ביותר. כן, לא כולם נמצאים מעליו, אפילו להפך. ולהפך הכוונה היא, אף אחד לא נמצא מעליו. אז אלה כמה הערות שאפשר לומר ביחס להגדרות של איבר מינימלי ואיבר קטן ביותר. יש שאלות על מה שהגדרנו פה ביחס לאיבר המינימלי ואיבר קטן ביותר והקשר ביניהם, איך מוצאים את זה בדיאגרמה? אוקיי, אז אני רוצה להגדיר באופן דומה מושגים של איבר מקסימלי ואיבר גדול ביותר. שאלה היא, האם נצליח לדחוף את זה יפה עד להפסקה בשבע ברוטו דקות שלנו? בואו נעשה את זה ככה, בואו נרשום כל מה שצריך על מקסימלי וגדול ביותר. זה מאוד דומה לזה, רק עם סימנים הפוכים, אז זה יהיה יותר קצר כמובן ממה שרשמנו פה. וכשנסיים את זה נצא להפסקה של הרבע שעה, אם זה יהיה טיפה אחרי שלוש ורבע, אז אנחנו נתגבר. אז אני חוזר אל ג' וד', כן, באופן דומה למינימליים וקטן ביותר, נוכל להגדיר גם את ההגדרות הבאות. אז ג', איבר נקרא מקסימלי, אם אין אף אחד מעליו, A ב-A נקרא מקסימלי, אם לכל איבר שניקח ב-B, כל איבר B, סליחה, שניקח ב-A, אם יש לנו A פסיק B, או בסימונים של מתייחס, אם A מתייחס ל-B, אז A שווה ל-B, עשה לי פה חץ רגיל, בוא נעשה חץ שמן כמו קודם, או שזה מאוד לא משנה. כלומר, אין אף אחד מימין לו. כלומר, היחיד שנמצא מימין לו, זה הוא עצמו. בדיאגרמה, זה לא פחות חשוב, אפילו יותר. בדיאגרמה, איבר הוא מקסימלי אם אין אף אחד מעליו. מה קורה בדוגמאות שלנו? אז אני שנייה, זה רק הליקס, כן, נשתף את כל המסך, שתוכל לעבור על דוגמאות בקלות. אז בדוגמה הראשונה שלנו, שזה הדבר הזה, 16 ו-24 הם מקסימליים, אין אף אחד מעליהם. אם היינו מוסיפים את 72, אז הוא היה המקסימלי. נותר לזה גם 48 מספיק. אז בדוגמה הראשונה, 16 ו-24 מקסימליים, אם היינו מוסיפים את 72, כמו שציירנו ככה לרגע לשברי לשנייה, אז הוא היה מקסימלי. הוא גם היה יחיד, כן, לא היה עוד אחד אחר שאף אחד לא ימצא מעליו. בדוגמה השנייה, עם הקבוצות, הקבוצה A היא האיבר המקסימלי, שוב, A זה 1, 2, 3, באמת, אין אף אחד מעליה. 1, 2, 3, היא המקסימלי, היא מקסימלי, איבר מקסימלי. עכשיו בואו נעיר את זה פה, אם היינו מורידים את 1, 2, 3, היינו נשארים עם שלושה איברים מקסימליים, גם 1, 2, גם 1, 3 וגם 2, 3, לא היה אף אחד מעליהם. בואו נרשום את זה. אז אם היינו מורידים את 1, 2, 3, היינו מקבלים שלושה מקסימליים, גם את 1, 2, גם את 1, 3 וגם את 2, 3. לא היה מעליהם עוד מישהו, אם היינו מורידים אותו. אין מעליי מישהו, אני מקסימלי. בדוגמה האחרונה, הטור אחד שלנו יפה מסודר, 5, הוא איבר מקסימלי. באמת, אין אף אחד מעל 5. בואו נרשום את זה.
חמש, לא N, צריך M ללחוץ, חמש הוא מקסימלי. כמו נעשה פה גם בולד, לא זה הגדרה. שאלות על המושג של המקסימלי, איך זה בא ידי ביטוי בדוגמאות שלנו. שוב, הדיאגרמה זה מאוד אינטואיטיבי, מי שאין אף אחד מעליו. בואו נגדיר באופן דומה גם גדול ביותר, ויכולים לשער מה תהיה ההגדרה של גדול ביותר. דבר A נקרא גדול ביותר, אם כולם מתחתיו, אם בהגדרה יבשה מתמטית, for all B ב-A, מתקיים ש-BRA, כלומר, כולם נמצאים משמאל, משמאל ל-A, משמאלו, משמאלו, מילה אחת לעשות את זה, למה זה בשתיים? בדיאגרמה תכלס מה זה אומר? בדיאגרמה, איבר הוא גדול ביותר עם כולם מתחתיו, ללא יוצא מן הכלל. מה קורה בדוגמאות שלנו? אז, בדוגמה הראשונה, אין כזה. אין איבר שכולם נמצאים מעליו. אם היינו מוסיפים את 72, אז הוא היה. גם 48. כן, גם 144, לא יודע, כל מספר שהיה מתחלק גם ב-16 וגם ב-24, היה בא ומושל פה בכיפה. אבל כרגע אין כזה. אז בדוגמה הראשונה, אין איבר שכולם נמצאים מתחתיו, ולכן אין איבר גדול ביותר. אם לא יצויר בדעתנו שהיינו מוסיפים את 72, אז הוא היה הגדול ביותר. בדוגמה השנייה שלנו, A היא האיבר הגדול ביותר. כולם מתחתיה. אז בדוגמה השנייה שלנו, שוב, A זה 1, 2, 3. איבר גדול ביותר, כולנו מתחתיה. בדוגמה השלישית, 5 הוא גדול ביותר. כולם באמת, לא יוצא מן הכלל, נמצאים מתחת ל-5. עכשיו, בואו נעיר איזושהי טענה, כמו שטענו לגבי הקשר בין קטן ביותר ומינימלי, כך גם נטען לגבי גדול ביותר ומקסימלי. שימו לב אבל שהטענה תהיה מאוד דומה, הרי הדברים הם במובן מסוים תמונות מראה אחד של השני. זה עם פלוס, זה עם שמאל, זה עם ימין, זה קטן, זה גדול. אז אני ארשה לעצמי להדביק עוד יתרון של למידה מקוונת, ורק לשנות את המילים הרלוונטיות. אז אם עכשיו אני חושב על מקסימלי וגדול ביותר, קודם כל, לא בהכרח קיימים איברים מקסימליים. במקום י' נ', צריך לשים קופסא מחזר. אותה דוגמה, קטן שווה על הקבוצה Z. אין מישהו שאף אחד מעליו, תמיד יש מישהו גדול יותר. מעל 20, 21, מעל 200, 201. עם זאת, אם הקבוצה סופית, אז תמיד יש דבר מקסימלי. אם הקבוצה סופית, אתה שאני חייב לסיים, ואז הוא הכי גדול. כפי שראינו, יכול להיות יותר ממקסימלי אחד, זה נכון גם כמובן פה. לעומת זאת, אם קיים איבר גדול ביותר, אז הוא מקסימלי יחיד. ושוב, אם איבר הוא מקסימלי יחיד, זה לא בהכרח אומר שהוא גדול ביותר. אף על פיכם, אם הקבוצה סופית, אז בוודאי אפשר לומר שאם איבר הוא גדול ביותר, אז הוא מקסימלי יחיד כמו תמיד, אבל גם אם הוא מקסימלי יחיד, אז הוא גדול ביותר, ובסך הכל בקבוצה סופית מדובר באם ורק אם. אם רוצים דוגמה לאיבר שהוא מקסימלי יחיד אבל לא גדול ביותר, אותו ציור עם הזד והחצי, חצי באותו ציור, בוא נחזור אליו, נראה לי עדיין מצויר פה, חצי באותו ציור שעכשיו אמור להיות מול עינינו, אין אף אחד מעליו,
אז הוא מקסימלי, זה לא שכולם מתחתיו, אז הוא לא גדול ביותר. מקסימלי יחיד בקבוצה אינסופית, לא בהכרח אומר גדול ביותר. בואו נחזור לזה ונשנה פה את המילים. חץ הוא איבר מקסימלי, אין אף אחד מעליו, הוא יחיד, כי לכל איבר אחר יש איבר מעליו, אף איבר אחר הוא לא איבר מקסימלי, אבל הוא לא גדול ביותר. למה הוא לא גדול ביותר? לא כולם נמצאים מתחתיו, אפילו להפך. אז הדוגמה הזאת מאפשרת לנו להעיר הערה נוספת שמדברת על הקשר בין מקסימלי למינימלי. הנה למשל, חצי פה יכול להיות גם מקסימלי וגם מינימלי. האם זה יכול להיות תמיד? מה זה אומר? וכן הלאה, אפשר גם לדבר על, ואולי גם נעיר קצת על הקשר הזה, אחרי שדיברנו על מינימלי עם קטן ביותר ומקסימלי עם גדול ביותר, מה קורה כשמערבבים זה בזה? יש שאלות על מה שאמרנו עכשיו, על המקסימלי והקשר שלו לגדול ביותר? אז בואו נצא להפסקה שלנו, נגיד נחזור ב-3.35, סבבה? ונעיר איזושהי הערה באמת על הקשר בין מקסימלי למינימלי, אם אפשר בכלל לתאר איזשהו קשר כזה, כי הנה חצי פה הוא גם זה וגם זה. ואז נמשיך אל נושאים הבאים, וגם בהם נעזר בעדיקות בדיאגרמה שלנו. אז שוב הפסקה, 3.35, תרענן, ונבוא עם אש בעיניים.
טוב, חברים, כדי שנפשתם קצת, בואו נחזור לעסק שלנו. אז אמרתי, אפשר להעיר ככה בקטנה על הקשר בין מינימלי למקסימלי, אבל האמת שלא יותר מדי, כן? אז ככה כהערה, לסיכום הנושא של מינימלי-מקסימלי, טוב, נחזור אליו בהמשך, אל תדאגו. וכפי שראינו בדוגמה האחרונה, רגע, אתם רואים את הליקס? אתם רואים את הליקס? רואים את הליקס? לא, אני צריך את המסך. שתף מסך ואז תראו אותו. עכשיו אתם אמורים לראות. אז כפי שראינו בדוגמה האחרונה, דבר יכול להיות גם מינימלי וגם מקסימלי, כי אני לא חושב בטעות שזה הב, הפכים או משהו כזה, יכול להיות גם וגם, אפילו יחיד, כן, הוא גם מינימלי וגם מקסימלי, בדוגמה האחרונה, והיה גם יחיד שעושה את זה, כמובן שאם הוא מינימלי, אז ענף אחד מתחתיו וגם מקסימלי, אז ענף אחד מעליו, זה אומר שהוא בדיאגרמה מרחף לו כזה בחלל, ולא מחובר לאף אחד, איבר יכול להיות גם מינימלי וגם מקסימלי, לעומת זאת, איבר לא באמת יכול להיות גדול ביותר וקטן ביותר. כן, לעומת זאת, אם איבר הוא גם גדול ביותר וגם קטן ביותר, אז הוא בהכרח האיבר היחיד בקבוצה. כולם גם נמצאים מעליו וגם נמצאים מתחתיו, זה לא יכול להיות, אלא אם אין אף אחד כזה. הוא היחיד שנמצא שם, זה תמיד קל להיות הגדול יותר בתחומך, כשאתה יחיד בתחום. אז אם הוא גם גדול וגם קטן, אז בהכרח האיבר היחיד, אבל שוב, מינימלי מקסימלי זה דברים יותר חלשים, יותר גסים, מגדול ביותר וקטן ביותר, אין כך ביניהם. יכול להיות שכמו שאמרנו, שוב, איבר יהיה שניהם ולא יקרה כלום, וזה בסדר. אפשר להעיר עוד דברים, אבל באמת סתם פינות כאלה לא הכי מעניינות, אז אני חושב שזה בהחלט מספיק. יש שאלות על ההערה הזו, או אולי דברים שאמרנו לפני ההפסקה? אתם מעוניינים לשאול עליהם משהו? אז בואו נתקדם. והנושא הבא שלנו, בואו ניתן לו כותרת, זה יחס סדר מלא. עושה נקודתיים גם, למה לא? מה זה יחס סדר מלא? אז יחס סדר מלא הוא יחס סדר חלקי, יחס סדר R נקרא יחס סדר מלא, אם בנוסף לזה שוב שהוא יחס סדר, מתקיימת, אם מתקיים התנאי הבא, לכל שני איברים, בקבוצה, כל A ו-B ב-A, או ש-A מתייחס ל-B, או ש-B מתייחס ל-A. שוב, יחס סדר R, נדגיש שזה לקבוצה A. במילים, כל שני איברים מתייחסים זה לזה. לא גם A-B וגם B-A. הוא צריך להיות אנטיסימטרי. אבל לפחות, או AB או BA. לפני שניתן דוגמה, אתם מבינים למה אני לא אוהב לקרוא ליחס סדר, יחס סדר חלקי. אתם שומעים חלקי, לא יודע מה אתם, אני שומע חלקי, אני מבין בראש, לא מלא. נכון, חלקי ומלא זה כאילו הופכים. או לפחות מוציאים זה מדי זה. אם זה חלקי, זה לא מלא. הנקודה היא שזה לא קשור. יחס סדר נקרא סתם חלקי, ואז אם הוא קיים עוד תכונה, אז הוא נקרא גם מלא. כן, כאילו, לקרוא למשהו יחס סדר חלקי מלא, זה בוודאי טיפשי. לכן אני לא אוהב מלכתחילה, כמו שאמרתי פה, לקרוא ליחסי סדר חלקיים, וכמו שראיתם, אני קורא לזה בעיקר יחס סדר חלקי, אבל אז לא היה, לא היו רשתפות יפים כמו כסך. אז פה בספר, גם עוד מקומות, יחס סדר חלקי, ושוב, חלקי זה לא אומר שזה לא מלא, אם כבר מה חלקי, זה הידע שלנו לגביו. עוד לא בדקנו אם הוא מלא או לא. בואו ניתן דוגמה, בואו ניתן איזה אקזמפל. אז למשל, היחס קטן שווה על כל קבוצה של מספרים ממשיים. כל שני מספרים ממשיים מקיימים
ש-A קטן שווה מ-B, או ש-B קטן שווה מ-A. כל שני מספרים ממשיים אפשר להשוות, לכן יחס סדר מלא נקרא גם, אם תקלו בביטוי הזה, יחס משווה, כי כאילו הוא אומר, שמע, כל שני איברים אתה יכול להשוות, להגיד מי ליד מי, מי משמאל למי. בדיאגרמה, איך נראה יחס סדר מלא? כבר ראינו איך נראית הדיאגרמה של קטן שווה, לא על כל הממשיים, אבל כן על הקבוצה של 1 עד 5. דיאגרמה של יחס סדר מלא היא טור אחד ארוך, קו ישר. דיאגרמה, יחס הוא מלא, זאת אומרת זה ככה עם הקף כאילו, אם הדיאגרמה שלו, אם ורק אם, כן, שני הכיוונים, הדיאגרמה שלו, דיאגרמת הסה שלו, היא עמודה אחת ארוכה, כן, קו אחד ארוך. לכן, יחס סדר מלא, נקרא גם יחס סדר קווי, או בלעז ליניארי. יש לדבר הזה הרבה שמות, משווה, קווי, ליניארי, השם שאנחנו נקרא לו, זה גם משהו שאני אוהב, לא רק שהספר בוחר בו, זה יחס סדר מלא. הדוגמאות הנוספות שלנו היו דוגמאות ליחסי סדר שהם לא מלאים. נכון, אז לכן, למשל, היחס מחלק את על, גם על הקבוצה שראינו, 2, 3 וזה, וגם על הטבעיים, הוא לא יחס מלא. למשל, קחו את המספרים 2 ו-3, שני מספרים כמובן טבעיים, אגב, תקלטתי פה את הדבר הזה, קפצתי בפייג' אפ, עד שקלטתי שקפצתי כבר הקלטתי את המערכיות, אז אני חוזר לכאן, היחס מחלק את הטבעיים הוא לא יחס מלא, למשל, 2 ו-3 התחלתי לומר, ו-3 ו-2 זה לא זוגות שיש ביחס, למרות ש-2 ו-3 שייכים ל-N, כן, זה לא ש-2, נשמע את זה בעברית, 2 לא מחלק את 3, וגם 3 לא מחלק את 2. בדיאגרמה... מה זה? אפשר לחזור על זה? שוב, אני קודם כל תוקף את זה מהצד של דיאגרמה. הדיאגרמה של המחלקת, כמו שראינו לפני ההפסקה, היה לה שני טורים, לא קו אחד. אז לפי הדיאגרמה אני מבין שזה לא יחס מלא. אם אני רוצה לתקוף את ההגדרה המתמטית, כלומר להסביר שזה לא קורה, מה זה שלילה של O? צריך להסביר שגם זה לא קורה, וגם זה לא קורה. יש שני איברים, במילים, שלא מתייחסים זה לזה בכלל. עכשיו, אם היחס שלי הוא מחלקת, אני אבחר לשם הדוגמה את 2 ו-3, 2 לא מחלקת 3, וגם 3 לא מחלקת 2. אז 2 ו-3 ביחס מחלקת, לא מתייחסים אחד לשני. בכלל. ולכן היחס הוא לא מלא. יש לי זוג של מספרים, זוג של איברים בקבוצה, שלא מתייחסים זה לזה. שימו לב שזה שהעובדה שהיחס הוא מחלק את, לא אומר אוטומטית שהוא אף פעם לא מלא. זה תלוי בקבוצה. אם אני לוקח את הקבוצה להיות כל הטבעיים, אז אני יכול לבחור שני מספרים, למשל 2 ו-3, שלא מחלקים אחד את השני, לא ככה ולא ככה. לא מתייחסים בכלל אחד לשני, ואז הוא לא מלא. אבל אם אני בוחר למשל את הקבוצה הבאה, היחס מחלק את על הקבוצה, סתם אני אומר, בסדר? 1, 3, 9 ו-27, הוא כן יחס מלא. לכל שני מספרים שאני אקח בקבוצה הקטנה והחמודה הזאת, רגע, למה מחקתי את הבי? כל שני איברים, שוב אני אומר את זה, שאני אקח בקבוצה הקטנה והחמודה הזאת, אחד מהם מחלק את השני. אני לא יודע מי את מי, כן? שוב, גם זה ששניהם יחלקו אחד את השני, זה לא סביר, כי היחס הוא אנטי-סימטרי. אבל, לא משנה איזה זוג אני בוחר, אני יכול להצביע על אחד שמחלק את השני. 3 ו-27, 3 מחלק את 27. 29 ו-9, 9 מחלק את 27. ועל זו הדרך. יחס הוא מלא, זה אומר שכל שני איברים מתייחסים איכשהו זה לזה.
שוב, כנראה שלא בשני האופנים, כי אז היחס לא היה אנטי-סימטרי. ואנחנו את התכונה של מלא מגדירים על יחס סדר. כן, זה הערה שכדאי לומר. תמיד אנחנו אומרים, כאילו תמיד, השבועיים האחרונים, תראה, זה רלוונטי רק ליחס שקילות, זה רלוונטי רק ליחסי סדר. האמת היא שהתכונה של מלא, לרשום את זה, לא קשור לזה שזה יחס סדר. בואו נבדוק לכל שני איברים, האם יש להם זוג, או ככה או ככה. אבל אנחנו מגדירים את התכונה הזאת באמת רק על יחסי סדר, כלומר, לא יהיה לבדוק האם היחס הוא מלא, מבלי לבדוק קודם שהוא יחס סדר, אף על פי שמתמטית זה לא תלוי זה בזה. רק מבחינת מינוח כדאי להעיר, אז אם יחס סדר הוא חלקי, קראנו לזה כסך, אם R יחס סדר מלא, אנחנו נאמר ש-A פסיק R סדורה באופן מלא, ובראשי תיבות, כסב. אז יש לנו כסך, זה סתם יחס סדר, רפלקסיבי, אנטי-סימטרי וטרנזיטיבי, ויש לנו כסב. קבוצה סדורה באופן מלא, או בסדר מלא, או ביחס מלא, משהו כזה. יש שאלות על יחס סדר מלא? עכשיו, זו תכונה חדשה, כלומר, אם אנחנו מתחילים מ-0 ורוצים לבדוק האם יחס הוא יחס סדר מלא, אנחנו צריכים לבדוק שהוא רפלקסיבי, אנטי-סימטרי, טרנזיטיבי, כל אלה שלושת המוסקטרים של יחס סדר, ואז הדרטניין האחרון זה לבדוק האם הוא מלא, האם הוא מקיים את התכונה הזו. אז שוב, גם להיזהר, יש יחסים שבמרכאות אוטומטית יחסי סדר מלאים, כמו קטן שווה, כל קבוצת מספרים שאני אקח, שלמים, טבעיים, ממשיים, כל המספרים בין 0 ל-2, לא משנה. תמיד אני יכול להשוות בין שני מספרים, תמיד אחד גדול מהשני או להפך. מחלקת, החלה גם דרך אגב, יש שתי קבוצות, לא יודע, קבוצה של 1, קבוצה של 2. אף אחד לא מכילה את השנייה. אז זה לא יחס סדר מלא. אבל אם אני לוקח קבוצה, נגיד 1, 1, 2, 1, 2, 3, אז כן כל אחת מכילה את השנייה. אם יחס הוא לא מלא באופן כללי, זה לא אומר שאי אפשר למצוא קבוצה מסוימת שעליה היחס כן יהיה מלא. זה נקודה שצריך לשים אליה לב, כלומר שלא יהיה לנו בראש, זה קטן שווה, אז הוא מלא, זה מחלק, אז הוא לא מלא. קטן שווה הוא מלא, זה סבבה. אבל מחלק, אז הוא לא מלא, אנחנו צריכים להיכנס לקרביים של הקבוצה ולראות, רגע, האם באמת יש שני מספרים שלא מחלקים זה את זה בכלל, או שאולי יעשו עלינו טריק, והקבוצה היא קבוצה שבאמת כל זוג מספרים בה, איכשהו אחד מחלק את השני. כנען גם לגבי ההכלה, וכנען גם לגבי כל יחס אלו. גם אם זה מרגיש לא מלא באופן כללי, צריך לבדוק פר קבוצה. שוב, יש שאלות על המושג הזה של יחס סדר מלא. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו להגדיר את המושג של סדר טוב. תיאור מאוד אמורפי, אבל כמובן שניתן לו את ההגדרות הרשמיות. אז שוב, יהי R יחס, בא רגע רגע, הוא קוס נוסחה, תוך הקבוצה, שנייה, תוך חזיבת נוסחה, מה קרה פה? יהי R יחס סדר, איך רגיל, כן, חלקי, על A, כלומר, הקבוצה היא כסך, בסימונים שלנו, ובראשי התיבות שלנו. אנחנו אומרים, אנחנו נאמר שהקבוצה A מקיימת את עיקרון המינימליות, ובראשי תיבות, כמם, נשמע כמו דברים של צהל, נכון? לא יודע מה זה אומר, מקיימת מינימליות כנראה, זה המם ומם. אם בכל תת קבוצה שלה, כמובן שלא תהיה ריקה, שיהיה באיברים, בכל תת קבוצה לא ריקה של A, יש איבר מינימלי. אם בכל תת קבוצה, גם זה עושה לי את זה, אם בכל תת קבוצה
B לא ריקה, יש איבר מינימלי. אוקיי. אז קודם כל, אם אנחנו רוצים דוגמאות, כל קבוצה סופית תעבוד. הרי אמרנו, בכל קבוצה סופית יש איבר מינימלי. אז ראשית, מכיוון שבכל קבוצה סופית יש איבר מינימלי, כל קבוצה סופית היא כמם. דוגמה מעניינת יותר לקבוצה אינסופית, זה למשל הטבעיים. בואו נסתכל על הטבעיים, אם היחס קטן שווה. בכל קבוצה של מספרים טבעיים, יש את המספר הטבעי הכי קטן. והוא באמת איבר מינימלי. הכי קטן, כלומר קטן ביותר, זה בוודאי מינימלי. שימו לב, זה צריך להיות בכל קבוצה. גם אם אני לוקח טבעיים עם היחס מחלק את, מה שאני אסמן ככה נגיד, טבעיים עם מחלק את, זה כמם. לעומת זאת, אם נסתכל על השלמים למשל, או אפילו שלמים מספיק, כן, אבל אפשר גם על רציונליים או על ממשיים, שלמים, אם קטן שווה, זו איננה כמם. יש תתי קבוצות שאין בהם, אין בהם איבר מינימלי. לא צריך ללכת רחוק, אפשר לקחת את Z עצמה. הרי כל קבוצה מוכלת בעצמה. ב-Z, אם היחס קטן שווה, אין איבר מינימלי, כמו שאנחנו יודעים. תמיד יש מישהו קטן יותר. מתחת ל-1 יש את 0, מתחת ל-0 יש את מינוס 1, וכו וכו וחוזר חלילה. אז Z, אם קטן שווה, היא לא קבוצה שמקיימת את עיקרון המינימליות, בראשי תיבות היא איננה כמם. אלעד? כן. אפשר לחזור בבקשה על מה זה אומר שיש קטן שווה בצד ימין כאילו של הזוג? כן, כשאנחנו מסמנים A עם R, זה אומר שהקבוצה היא מה שרשום משמאל, והיחס הוא מה שמסומן מימין. אז אם אני רושם קטן שווה, הכוונה היא שהיחס הוא קטן שווה. אם אני רושם את הקו של מחלקת, הכוונה היא שהיחס הוא מחלקת. כלומר, במקום להגיד, בואו נסתכל על קבוצת המספרים הטבעיים אם היחס קטן שווה, אנחנו פשוט רושמים את זה. כנ"ל, במקום להגיד, בואו נסתכל על קבוצת המספרים הטבעיים אם היחס מחלק את, אנחנו פשוט רושמים את זה. בקצרה, זוג של משמאל הקבוצה, טבעיים במקרה הזה, מימין היחס. מה שעכשיו מסומן בתחול זה מחלקת. יש שאלות נוספות, חברים, על מה זה כמם? מה המושג הזה אומר? איך זה קשור לכותרת? זה סדר טוב. אז אנחנו נאמר שהקבוצה A סדורה היטב בראשי תיבות קסה. אז יש לנו עכשיו, רגע, זה לא הבולדה, נכון? ארבעה ראשי תיבות, לא יהיה יותר. כסח זה obvious, זה הבסיס, קצת בסדר. כסם זה סדר מלא. כמם זה עיקרון המינימליות. וכסח זה קבוצה סדורה היטב. ואנחנו עכשיו עוד מנסח משפט שמסביר את הקשר בין כל ראשי התיבות האלה. ראשי תיבות כסה, ואני אומר ואפשר לומר ש-R הוא סדר טוב. וזה הכותרת, ראשי תיבות קסה, אם בכל תת קבוצה לא ריקה, יש איבר קטן ביותר. אז
אנחנו, אנחנו מבינים אוטומטית שקסה גוררת כמם, כן? כי אם יש איבר קטן ביותר, אנחנו יודעים שהוא מינימלי, אז ברור שאם בכל תת קבוצה לא ריקה, יש איבר קטן ביותר, הוא גם יהיה מינימלי, כן? אז לפני ההגדרה או לפני הדוגמאות, אנו רואים שקסה גורר כמם. מכיוון שכל איבר קטן ביותר הוא בפרט מינימלי. אנחנו רוצים שבכל תת קבוצה יהיה איבר קטן ביותר. לא בכדי זה נקרא סדר טוב. זה מאוד לא מובן מאליו. חוץ מהדוגמה של קטן שווה על מספרים טבעיים, בוודאי יש דוגמאות נוספות, זה לא כזה פשוט להסביר למה יש, למצוא דוגמאות נוספות. תנסו לחשוב על Z. בסדר, היא לא כמם. איך אתם מנסים להגדיר יחס אחר על Z שיהפוך אותה לקסה, שבכל תת קבוצה היא קטן ביותר? איכשהו שהמינוסים יהפכו לפלוס, משהו מערך מוחלט. תנסו לחשוב על זה, קצת זה לא כזה פשוט, אבל זה אפשרי ב-Z, תחשבו על ה-Q, תתחל להיות מסובך יותר. הדוגמה הקלאסית לקבוצה קסה היא הטבעיים עם היחס קטן שווה, או כל קבוצה אחרת של מספרים טבעיים, לאו דווקא טבעיים. בכל תת קבוצה של הטבעיים. כמו שכבר רשמנו, בכל קבוצה של מספרים טבעיים יש את הטבעי הקטן ביותר. אז הוא גם מינימלי, לכן שוב, באופן כללי, קסה גורר כמם, אבל מה שחשוב הוא זה הוא קטן ביותר. השלמים היא לא כמם, אין מינימלי, אז בטח שלא יהיה קטן ביותר, בטח שהיא לא קסה. אבל גם למשל, אם היחס מחלק את, זה כבר לא קסה. זה שיש מינימלי, לא אומר שהוא קטן ביותר. לעומת זאת, הטבעיים, אם היחס מחלק את, הוא או היא, הם, לא קסה. למשל, בתת הקבוצה שלקחנו מקודם בדוגמאות שלנו, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16 ו-24, אם אני לא מפספס משהו, אין איבר קטן ביותר, כפי שראינו. כדי שקבוצה תהיה סדורה היטב, קסה בראשי תיבות, אני צריך משהו מאוד חזק, מאוד חזק, שלכל תת קבוצה, לא פחות ולא יותר, כמובן חוץ מקבוצה ריקה, יהיה איבר קטן ביותר. זה מאוד אקסקלוסיבי. קטן ביותר בפני עצמו, כמו שראינו כבר בדוגמאות גם לפני ההפסקה, זה כבר די אקסקלוסיבי. כולם שיהיו מעליו. להוסיף חטא על פשע על הכולם הזה, הוספנו עוד לכל. לכל תת קבוצה שיהיה איבר קטן ביותר. רק התותחים ביותר שורדים את כל הקמטים האלה של הלכול, והם קסה. N עם קטן שווה זה קסה, זה פחות או יותר היחס סדר המלא, היחס סדר הטוב, קבוצה סדורה היטב, היחיד שנראה. כמובן כל תת קבוצה אחרת אפשר גם לקחת, גם לוקח רק את הזוגיים. אז גם שם זה סבב. גם על כל קבוצה אחרת של טבעיים זה יעבוד, אבל שוב, ברגע שזה נגיד שלמים או משהו כזה, זה כבר לא עובד. לא רק שאין איבר קטן ביותר, לא חייב להיות כאילו מינימלי. קסה זו תכונה מאוד חזקה. אני רוצה להעיר על זה משהו, באופן כללי, לא דוחף לקורס. לפני זה יש שאלות על המושג של קסה? אבל מה שרוצה להעיר זה כזה, התחלנו לדבר על קבוצות באזור הרצאה 5, לפני כחודש וחצי, נגענו כזה בצבים החשופים של מתמטיקה, דיברנו על אקסיומות וכן הלאה. יש כמה משפטים בבסיס הזה של תורת הקבוצות האקסיומטית, שאיכשהו הם קשורים אחד לשני, כל אחד תלוי בשני, זה אם ורק עם זה, אם ורק עם זה, והם באמת נמצאים שם בבסיס של הכל, אפשר להחליף אחד בשני, באמת אבני הבוחן של הזה, של התורה הזאת, של תורת הקבוצות האקסיומטית, מה סיפרנו על ראסל שניסה לעשות, חצי הצליח וכן הלאה,
אחד מהמשפטים הבסיסיים נקרא עיקרון הסדר הטוב. עיקרון הסדר הטוב אומר שלכל קבוצה A קיים סדר טוב שאפשר להגדיר עליה. כמו שאתם מבינים, זה מאוד לא מובן מאליו שסדר הוא סדר טוב, ואם לא, אז לחשוב על אחד שכן יהיה כזה. שוב, תנסו לחשוב, תנסו לעצמכם טיפה, למצוא סדר טוב על השלמים. זה כאילו הכי קל חוץ מהטבעיים שאנחנו יודעים שעובד. איכשהו, לא יודע, A מתייחס ל-B, עם ערך מוחלט של A קטן שווה מ-B, האם זה מספיק טוב, זה לא מספיק טוב. כי יש לנו צריך מינימום, משהו כמו בטבעיים, שאני מסיים באחד, לא יכול לרדת עוד למטה. קטן שווה רגיל על השלמים יורד עוד ועוד למטה, צריך שהוא לסדר פה לדיגרמה אחרת, שיהיה לי משהו למטה ותמיד אוכל להגיע עד אליו, קטן ביותר, זה לא פשוט. יש לי עיקרון הסדר הטוב עוד כמה חברים, יש שם אקסיומת הבחירה, כל מיני שמות כאלה מפוצצים. אקסיומת הבחירה, עיקרון המקסימום של האוסדורף, זה בן אדם שקראו לו האוסדורף, היה יהודי, מת בשואה, אנחנו מדברים סיפורים כיפיים היום. סדר טוב, שוב, אנחנו צריכים להיכנס לעומק הזה, אבל כן כהערה, זה משהו מאוד לא מובן מאליו. שוב, חוץ מטבעיים עם קטן שווה, אני לא חושב שאנחנו נתקל בעוד איזושהי דוגמה כזאת. אנחנו רוצים לדבר על יחס סדר יותר מדי, מי שיעיין בספר יסתכל שיש שם בעמוד 166 דוגמאות מתקדמות ליחסים, יחסי סדר, אז אולי יש שם עוד איזה משהו, אבל זה פחות קריטי לנו בשלב הזה. שאלות על שוב, מה זה קסם, מה זה קמה, מה הגדרנו פה? אז עכשיו בואו נסח משפט שעוגד את כל ראשי התיבות שלנו בבת אחת. אז אני מתחיל הבסיס ברירת המחדל, זה הבסיס שלי, כמו תפוזים בשייק פירות, שהקבוצה היא קסח. אם זה לא סדר, אז אין מה לדבר. ואני לא משחק אין משחק, מה שאני אומר. אז A, פסיק, R, קסח. אזי, אז של המתמטיקאים מתנסים, A היא קסה, אם ורק אם, היא קסם וקמם. אז כל ראשי תיבות משפט אחד. במילים, בכל תת קבוצה לא ריקה, כאילו, גם זה המילים, אבל ראשי תיבות, עכשיו מילים בלי ראשי תיבות, בכל תת קבוצה לא ריקה, יש איבר קטן ביותר, אם ורק אם, בכל תת קבוצה לא ריקה, יש איבר מינימלי, והסדר הוא מלא, כלומר, כל שני איברים, איכשהו, מתייחסים זה לזה. כדי שתמיד יהיה לי את הקטן ביותר, אני צריך מצד אחד שיהיה מינימלי, לא כמו Z, שזה היה נמשך לנצח למטה, שאיפשהו זה יעצור, ושזה יהיה עמודה אחת, סדר מלא. ואז אם תמיד אני יכול לעצור, וזה עמודה אחת, לא משנה איזה חתיכה מתוך העמוד אני אקח, תמיד אני אהיה עם קטן ביותר. זה מבחינת אינטואיציה של הדיאגרמה, איך לזה, למשפט הזה עם ארבעה ראשי תיבות, באמת מסתדר. אנחנו כמובן נוכיח אותו עכשיו, מתמטית, או עם דיאגרמות, וכמה זמן נשאר לנו אחרי זה, אולי נעשה עוד איזשהו משהו קטן על יחסי סדר. יש שאלות על המשפט? קסח היא קסה, אם ורק אם היא קסם וקמם. אז הוכחה. יש לנו פה, זה גם מופיע בספר, כן, אני לא ממציא את הגלגל. יש לנו פה שני כיוונים, כי זה אם ורק אם. נוכיח כל כיוון בנפרד. אז כיוון ראשון, נניח שהקבוצה היא קסה, ונוכיח שהיא קסם וקמם. אז משהו אחד כבר אמרנו, קסה גורר קמם זה ה-obvious. אז כפי שכבר אמרנו, קסה גורר קמם, ונשאר להוכיח קסם. מה זה קסם? סדר מלא, כל שני איברים מתייחסים זה לזה. כלומר, יהיו, זה תמיד טוב, A ו-B
שני איברים בקבוצה שלנו, אנחנו צריכים להוכיח ש-A מתייחס ל-B, או ש-B מתייחס ל-A. זו ההגדרה של המושגים האלו שלנו. קסם, זה מה שנשאר לנו להוכיח. אז איך נעשה את זה? זה לא מובן מאליו, צריך לעשות פה איזשהו טריק מתחכם. בואו נתבונן בקבוצה של A ו-B. רק בקבוצה של A ו-B. זו תת קבוצה לא ריקה של A. רק שני איברים אני לוקח ומסתכל עליהם. ולכן, מכיוון שהקבוצה קסה, יש בה איבר קטן ביותר. מי זה? לא יודע, הרי זה סתם אותיות. לכן זה כבר לא אכפת לי. בואו נניח שזה A. לכן, מכיוון ש-A קטן ביותר, B נמצא מימין לו. אם זה היה B, אז A היה מימין לו, זה לא כזה משנה. מכיוון ש-A קטן ביותר, כיוון ש-A קטן ביותר בקבוצה AB, נקבל שמתקיים ARB, זאת הגדרה של קטן ביותר. כולם נמצאים מימין לו. באופן דומה, לא יודע אם צריך לרשום את זה אפילו, בואו נרשום, יאללה, כבר התחלתי. באופן דומה, אם B הקטן ביותר, אז BRA, ובכל מקרה, באמת מתקיים ש-ARB או BRA. איכשהו מתייחסים אחד לשני. הקטן ביותר נמצא משמאל לזה שלא קטן ביותר. קסה גורר קמם על אוטומטית, בשביל להסביר למה קסה גורר קסם, צריך להיות קצת יצירתיים, ולהסתכל על תת הקבוצה עם בדיוק שני איברים. זה נכון לכל שני איברים, כן, לכל A ו-B. אפשר לעשות את הטריק הזה, לכן כל שני איברים מתייחסים איכשהו אחד לשני, או A, B, או B, A, העיקר שאחד מהם קורה, ולכן הקבוצה היא קסם, וזה חותם את הכיוון הראשון. קסה גורר, קמם וקסם. שאלות על הכיוון הזה, חברים? אוקיי, בואו נעשה את הכיוון השני. כיוון שני, אנחנו מניחים שהקבוצה היא קסם וקמם, ונוכיח שהיא קסה. לפי ההגדרה של קסה, אנחנו צריכים להראות שבכל תת קבוצה לא ריקה, יש איבר קטן ביותר. אם כך, בואו ניקח איזו קבוצה כזאת, אז תהי איזושהי קבוצה B שונה מקבוצה ריקה, תת קבוצה, ונראה שיש בה איבר קטן ביותר. קודם כל, עכשיו, בכיוון הזה, נתון לנו קסם וקמם. קמם אומר שיש איבר מינימלי. ראשית, מכיוון שהקבוצה קמם, קבוצה מקיימת מינימליות, או מה שלא בדיוק אומר, אומרים ראשי התיבות האלה, אנחנו יודעים שב-B יש איבר מינימלי. אנו יודעים שבקבוצה B קיים איבר מינימלי, בואו נסמן אותו ב-M, יעני מינימל. לפי ההגדרה של איבר מינימלי, לכל B ב-B, אנחנו יודעים שמתקיים, אם B R M, אז B שווה ל-M.
זה אמרנו הגדרה מתמטית של מינימלי. אם מישהו נמצא משמאלי, לא יכול להיות. הוא חייב להיות שווה לי. אין אף אחד אחר משמאלי. אינטואיטיבית, אין אף אחד אחר קטן יותר. אנחנו מן הסתם נרצה להראות שהמינימלי הזה הוא לא סתם מינימלי, אלא הוא קטן ביותר, זה מה שצריך להוכיח. ומן הסתם, כדי להוכיח שהמינימלי הזה איננו סתם מינימלי אלא קטן ביותר, נרצה להשתמש בנתון של קסם, שבו, בכיוון הזה, עוד לא השתמשנו. אז נוכיח ש-M הזה הוא לא סתם מינימלי, אלא הוא קטן ביותר. לכל B ו-B מתקיים ש-MRB. זה ההבדל אמרנו בין מינימלי לבין קטן ביותר. מינימלי זה שאין אף אחד משמאלי. בדיאגרמה אין אף אחד מתחתי. אין אף אחד קטן יותר. קטן ביותר זה שכולם נמצאים מימין לי. בדיאגרמה כולם מעליי. אני אורגינל הכי קטן. אז אנחנו יודעים את זה, שאין אף אחד משמאל, ורוצים להסביר את זה. רוצים להסביר למה כולם נמצאים בימין. ואנחנו צריכים להשתמש, כדי להוכיח את זה, להשתמש בנתון שעוד לא השתמשנו בו, כלל ברזל מתמטיקה, אין לנו אף נתון לחינם, בטח אם זה מפרט של אם ורק אם. צריכים להשתמש בקסם, אז כעת יהי איזשהו B בקבוצה הזאת B. קודם כל, אם B שווה להם, אז מכיוון שהיחס רפלקסיבי, נקבל שהוא מתייחס ל-M, כן? הרי אם B זה M, זה סתם אותם אותיות, אותיות שאני לא צריכה לאותו דבר. אז ברור שזה קורה, זה מקרה שאומנם צריך לציין אותו, אם זה ממש האיבר שלי, M עצמו, אבל זה לא הכי מעניין. מה קורה אם B שונה מ-M? מצד אחד, מכיוון שהיחס R הוא קסה, כיוון שמות זה בעברית, כיוון שהקבוצה קסם, היחס הוא מלא, אנחנו יודעים להגיד ש-B מתייחס ל-M, או ש-M מתייחס ל-B. מצד שני, מכיוון ש-M הוא מינימלי, ו-B זה לא M, לא יכול להיות ש-B נמצא משמאל ל-M. כיוון ש-M מינימלי, ו-B שונה מ-M, לא יכול להיות ש-BRM. הרי באיבר מינימלי, כמו שרשמנו פה, היחיד שאיכשהו עוד בטעות נמצא משמאל ל-M זה M עצמו. כל שאר האיברים, כל מי ששונה מ-M, לא נמצא משמאל ל-M. ועכשיו מה בעצם אנחנו יודעים? או ש-BRM או ש-MRB, אבל גם לא מתקיים BRM. יש לי P או Q וגם לא P. משאיר אותי עם Q. לכן, בהכרח מתקיים ש-MRB. ובכל מקרה זה מה שרצינו להוכיח. סך הכל, הראינו שבכל מקרה, בין אם אני מסתכל על האיבר המינימלי בקבוצה הזאת, ובין אם אני מסתכל על איבר אחר, מתקיים MRB, ולכן, כן, שבכל מקרה, הכוונה היא לכל B ב-B. מתקיים MRB, ולכן M... יצא לי צדיק, במקום M. עוד פעם יצא לי צדיק, מה קורה פה? או, תירציה הזאת תצליח לי. ולכן M הוא איבר קטן ביותר. סך הכל, הקבוצה באמת קסה. כי הראינו זה לכל קבוצה B, לא איזה B ספציפי. לכל קבוצה, יותר נכון, יש לנו איזשהו איבר
קטן ויותר, ולכן הקבוצה היא קסם. בסך הכל, שני הכיוונים, סימן ו-V, קבוצה היא קסה, אם ורק אם היא קסם וקמה. זה בעצם סוגר את הפינה שלנו בהקשר של כל המושגים האלה של ראשי התיבות. יש לנו עוד זמן, נוכל לעשות עוד משהו קטן, הנושא של שרשראות ואנטי שרשראות, כפי שמופיע בספר, אבל לפני שנעשה אותו, יש שאלות על ההוכחה של המשפט הזה? אוקיי. אנחנו יכולים להתקדם לנושא האחרון שלנו, של שרשראות ואנטי שרשראות. המושג של שרשרת הוא חשוב, כל הדברים פה חשובים, אנחנו באמת נוגעים על קצה המזלג הרי, אנחנו לא לומדים קורס תואר מתמטיקה, אלא קורס אחד במתמטיקה. השאלה היא מאוד מתבקשת. הקבוצה שיש לי יחס סדר, והוא, מה לעשות, כפרת עוונות, לא יחס סדר מלא. ראינו דוגמאות כאלה. זה למשל, המחלק את עם ה-2, 3 וזה, גם הקבוצת חזקה, עם ה-1 ו-1, 2, 1, 2, 3, דיאגרמה לא הייתה קו ישר אחד מקל. דיאגרמה שמנה יותר, אז אנחנו יודעים שהיחס הוא לא מלא. כן, ככל שהיחס יותר מלא, הדיאגרמה יותר רזה באיזשהו מובן, עד שנהיית קו אחד ממש. ואפשר לשאול במובן מסוים, עד כמה היחס מלא או לא מלא. כן, אם אני אחזור שנייה לציורים אולי בכל זאת, ואני אשתף אתכם, אז new share, בואו נראה את המסך שלי כולו, נניח פה. הקבוצה, לא יחס סדר מלא, זה לא עמודה אחת, אלא זה שתי עמודות. לעומת זאת, אם נסתכל על הדוגמה הזאת, אז זה כבר קצת יותר טריקי. יש פה כבר 3, נכון? כי למובן מסוים, שוב, תכף נגדיר את זה קצת יותר מתמטית, הקבוצה הזאת היא קצת פחות סדר מלא מהקבוצה הזאת. שתיהן לא סדר מלא, כן? סדר מלא זה תכונה של כן או לא, ושתיהן לא. אבל אם היא תנסה להגדיר איזשהו מדד סדר מלא, כן? משהו שמודד עד כמה אתה דומה לסדר מלא באיזשהו מובן, ושוב, דיאגרמה של סדר מלא זו עמודה אחת ישרה קומפלט, מיליון דולר, הסדר הזה, שיש לו רק שתי עמודות במרכאות, הוא נראה קצת יותר טוב מהסדר הזה, שיש בו כבר 3. אז כדי להגדיר את הסיפור הזה, של העמודות, שכל עמודה בנפרד הרי זה סדר מלא, כי אני מסתכל רק על קבוצה ריקה, 1, 1, 2 ו-A, אז רק על זה, זה יהיה סדר מלא. אז לקחת את הקבוצה שלי כולה, שהיא לאו דווקא סדורה בסדר מלא, לאו דווקא קסם, ולהתחיל להגיד, רגע, אם אני לוקח רק את החתיכה הזאת, זה סדר מלא, רק את החתיכה הזאת, זה סדר מלא, זה בעצם מה שמוביל אותנו אל המושג של שרשראות. אז בואו שנייה נחזור אל הליקס ונגדיר את המושג של שרשרת כמו שצריך. בספר, מי שרוצה לעיין, מדובר על עמוד 164. אז יש לנו איזושהי כסך, זה ברירת המחדל, יחס סדר. תת קבוצה C של A, כוונה C, יעני צ'יין באנגלית, שרשרת, נקראת שרשרת, אוי, מה עשית? דרגע, חסי לכפתור הנכון, C של קונטרול B, נקראת שרשרת, אם עליה ספציפית, היחס הוא מלא. כלומר, אם אני רוצה להגדיר את זה מתמטית, לכל שני איברים A ו-B בקבוצה B, אז היחס מתנהג כמו יחס סדר מלא. יכול להיות שב-A הגדולה כאילו הוא לא מלא. אבל אם אני מצטמצם שנייה רק ל-B, אז אני אקבל יחס מלא. רגע, מה עשיתי פה? עשיתי אחסי על קימפול בטעות, אז מתקמפל סבבה, מישהו טעה, אבל אחרי זה נעשה את זה כמו שצריך.
A מתקמב... עוד שנה נגמר השיעור, אני כבר מוח למתוגן. A מתייחס ל-B או B מתייחס ל-A, רק אם מסתכלים על האיברים של B. למשל, הקבוצה, כמו שראינו בעבר, של השתיים, שלוש וזה, בואו נעתיק אותה שיהיה לנו. אם היחס מחלק את, אם היחס מחלק את, איננה קסם. היחס הוא לא מלא, כמו שראינו למשל 2 ו-3. זה לא מחלק את זה, הוא לא מחלק את ההוא. אין מה לעשות. אם מסתכלים על תת הקבוצה, 2, 8, 16, היחס מחלק את הוא מלא. כל שני איברים שתקרו מהקבוצה הזאת, אחד מחלק את השני. ולכן זו שרשרת. יש עוד שרשראות, כן? שרשראות נוספות בקבוצה הזו. אפשר לקחת את 2 עם, המצאתי 1, 2 עם 4, את 3 עם 6 עם 24, ואפשר לקחת גם את רק 2, כן, קבוצה מבר 1 תמיד שרשרת, לא כך מעניין, אבל אפשר לעשות את זה. אפשר גם את 2, 4, 8, 16, ויש עוד דוגמאות כמובן, קריאת הדמיון הטובה עליכם. יש בכל זאת הבדל, יש שרשרת אחת שונה מארבע השרשרות שהדגמנו כאן, זו השרשרת האחרונה שרשמנו, 2, 4, 8 ו-16, מה בינה לבין השרשראות האחרות? השרשרת הזאת היא מקסימלית. כלומר, אין עוד איבר שנוסיף לה והיא תישאר שרשרת. שאר האיברים שלא הכנסנו, 3, 6, 12, 24, אם נכניס אחד מהם לתוך הקבוצה הזאת, כבר לא תהיה שרשרת. נכניס את 3, הוא לא מתייחס לאף אחד. אני נכניס את 24, 24 ו-16, לא מתייחסים אחד לשני. שרשרת היא מקסימלית, אם אי אפשר להוסיף לה עוד איברים ולהשאיר אותה שרשרת, בואו נרשום את זה. אז השרשרת 2, 4, 8 ו-16 היא מקסימלית. אי אפשר להוסיף לה אפילו איבר אחד נוסף, והיא תישאר שרשרת. במילים אחרות, אם נוסיף לה איבר, כל איבר, היא כבר לא תהיה שרשרת. שאלות על מושג השרשרת, מושג המקסימלית, מה שרשמנו עכשיו. אז המושג של שרשרת מקסימלית מאפשר לי להגדיר מושג שנקרא אורך של הקבוצה. אני מסתכל על השרשרת הכי ארוכה, מספר האיברים בה זה האורך של הקסח. אז מספר האיברים בשרשרת הגדולה ביותר נקרא האורך של הקסח, ומסומן L, יעני length של A. אפשר גם L קטן אם רוצים, למרות של L קטן דומה ל-I כשרושמים, אז נראה לי יותר גדול. למשל בדוגמה שלנו, השרשרת הגדולה ביותר שיהיה אפשר לבנות זו שרשרת מאורך 4 עם 4 איברים, ולכן האורך שלה הוא 4. בדוגמה שלנו, השרשרת הארוכה ביותר היא בעלת 4 איברים, ולכן האורך של הקסח הוא 4. אם למשל היינו מוסיפים
לקבוצה את, נגיד 32, הייתה לנו שרשרת עם חמישה איברים, נכון, 2, 4, 8, 16, זאת שאנחנו יודעים שהיא כאילו מקסימלית עכשיו, פלאס 32, אם הייתי מוסיף אותו, לו היינו מציירים בדעתנו, כן, שהיינו מוסיפים אותו, והאורך היה 5. אז האורך זה המספר האיברים בשרשרת הגדולה ביותר. צריך לחשוב עליה גם כארוכה. כי ויזואלית זה באמת נראה ארוך, לכן גם המילה אורך. שאלות על המושג הזה של אורך? אז באופן קצת דומה, לא הכי דומה, אז אני ארשום לא באופן דומה, אלא כמו כן, תת קבוצה, בוא נקרא לה B, אבל לזאת קראנו C, נקראת אנטי שרשרת, אם אף אחד מהאיברים שלה לא מתייחס אחד לשני. תת קבוצה B נקראת אנטי שרשרת, אם אין בה זוג איברים שמתייחסים זה לזה, כלומר, לכל שני איברים A ו-B, ו-B, רשמתי פה B בטעות, קראתי ל-C, קבוצה קראתי ל-C פה, אז שמתי ל-C, עכשיו אני קורא ל-B, לכל שני איברים A ו-B, מתקיים ש-A לא מתייחס ל-B, ו-B לא מתייחס ל-A, כתיב של הליך, זה יותר קל לרשום את זה ככה. Not in, לא ביחס R, וגם BA, לא ביחס R. רגע, זה צריך לבחנים, אני רוצה את זה מחוץ לזוג. לא ביחס R. למשל, בדוגמה הקודמת שלנו, אני יכול לקחת את 2 ו-3. זו אנטי שרשרת. כי שני האיברים שלה לא מתייחסים אחד לשני. אם למשל, סיפור רווח, אם למשל, היינו מוסיפים לקבוצה, כמו שעשינו ככה בחצי על פה, את 7, אז גם 7, עם 2 ו-3 הייתה אנטי שרשרת. אמרנו 7 ביחס מחלקת עם האיברים שיש לנו כאן, באמת לא קשור לשום דבר. אז אנטי שרשרת זה סוג של הפוך משרשרת, אבל זה לא שאנטי שרשרת זה לא שרשרת. זה כמו ההבדל בין רפלקסיבי לאנטי רפלקסיבי. שרשרת זה כולם מתייחסים אחד לשני, אנטי שרשרת זה אף אחד לא מתייחס לשני, רוב הקבוצות במרכאות הן גם זה וגם זה, לא זה ולא זה, סליחה. חלק מהאיברים כן מתייחסים וחלק לא. אז לסיום יש לנו עוד דקה. אחרי שהגדרנו מושג של אורך, אפשר גם להגדיר את המושג של רוחב. רוחב של כסח זה האנטי שרשרת הגדולה ביותר. בסדר? מספר האיברים באנטי שרשרת הגדולה ביותר נקרא, נדגיש את זה, הרוחב של הכסח ומסומן ב-W, יעני width, שלא מבטאים את זה. W של A, פה לא צריך W גדול, W קטן דומה ל-W גדול. L קטן דומה ל-I כשכותבים, אז שיהיה L גדול. בדוגמה שלנו, הרוחב הוא 2, בלי 7, כן? חוץ מכפולה של 2 או כפולה של 3, שהן זרות אחת לשנייה, 2 ו-3 או 4 ו-3 או משהו כזה, כל מספר אחר כבר איכשהו יתחלק או יחלק את המספרים האלה. אז המקסימום שאפשר למצוא קבוצה של שני איברים, שלא מתייחסים זה לזה, ביחס שלנו פירוש הדבר שלא מחלקים זה את זה, זה קבוצה של 2. אם מוסיף את 7, אז הרוחב יהיה 3. יש לי שרשר, אנטי שרשרת, כבר עם 3 איברים. וכו וכו. טוב, אז הגענו לסיום, 5 דקות האלה של המשוב, אולי שבוע הבא,
עם זמנכם הפנוי, אולי תשקיעו בזה, אולי בשיעור הבא, הרי, אני לא יודע איך זה עובד בדיוק, אני יודע איך ממלאים בבר אילן, אני עדיין סטודנט לתואר שלישי הרי, נכנסים כאילו למשוב ויש לך את כל הקורסים, זה לא שאתה ממלא פר קורס, כן, שאתה ייכנס כל פעם לקורס בנפרד, אז אם כבר אתם נכנסים, תמלאו את גם שלי, כן, בשיעור הבא תיכנסו, ותמלאו גם את השיעור שלנו, כמובן שזה לא חובה או משהו כזה, אבל ביקשו מאיתנו לומר לכם לעשות את זה, אז זה מה שאני עושה. יש שאלות על מה שעשינו עכשיו, בהקשר של שרשרת, אתה נשרשרת בכנה? אוקיי, אז בואו נסיים. כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשים לכם במודל, גם כמובן אשלח לכם בוואטסאפ, וכשיותר מוכן, אשלח גם הודעה של איזה תרגילים מבחנים, ואיזה מטלה לפתור, כמו שאנחנו יודעים. שבוע הבא שיעור אחרון, תבואו חגיגיים, אני גם אבוא חגיגי, כאילו שיעור אחרון חוץ מהחזרה וכל השטויות שאתם מוכן. אם יש שאלות על המבנה, המבחן או משהו כזה, אז אתם יכולים לשאול אותי, אבל בעיקרון, לפרסם מבחן לדוגמה ואיך בדיוק וכל הפרטים, זה נמצא באחריות הרכז הקורס, המרצה האחראית, זה בעצם לודה. זה רוב התשובות, הרבה מהתשובות נמצאות כרגע אצלה ולא אצלי. יש לכם שאלה כזאת על מה יהיה מבנה המבחן, על הרוב כבר גם לי יש תשובות, אבל בכל זאת אולי אם תרצו לשאול, שאלו אותי ואני יכול לשאול אותה, אבל אפשר גם ישר לשאול אותה. טוב, אז בואו נסיים פה להיום, שמרו על עצמכם, תהיו בריאים, תלכו לתרגול, זה חשוב, כל הנאום הקבוע שלי בסיום, ואם הכל ילך כשורה, אז ניפגש גם בשבוע הבא. תודה. תודה אילן.